טוב, שלום לכולם וערב טוב. שמי משה צבירן, למי שלא מכיר. עד לפני שנה וחצי דיקן הפקולטה. אני עומד היום בראש מערך היזמות והחדשנות של האוניברסיטה וממלא עוד כמה תפקידים במסגרת מכונים. אחד מהם זה ראש מכון אלי הורוביץ לניהול אסטרטגי בפקולטה, אחד המכונים הוותיקים, וכמו שאתם רואים גם אחד המכונים שעושה אירועים רבי משתתפים. ברוח התקופה, ולפני שאני עובר לנושא, במקרה של אזעקת אמת, אנחנו כבר התרגלנו שאין, אבל יש פה שתי דלתות שמובילות ישירות למקלט בקומה למטה. יש לנו דקה וחצי, אז לא להיבהל, ולאלה מכם שיושבים בשורות האחרונות, אתם יכולים פשוט לצאת מהדלת ההיא ולרדת למטה במדרגות, זה מוביל לאותו מקום. אני ממש מקווה לטובת כולנו שאו שלא נשמע או שלא יהיה. אבל זה רוח הדברים. השני זה, אתם כולנו מכירים את אם עוד זוכרים מה זה, כולנו מכירים את המושג של חתונה הפוכה, שקודם אוכלים ואחרי זה מתחתנים. אז אני, לפני שאני מתחיל את הדברים שלי, אני רוצה דווקא שני משפטי תודה. האירוע הזה לא היה קורה לולא המסירות והאדיקות של צוות מכון אלי הורוביץ לניהול אסטרטגי. אז איפה רבית? הנה רבית. רבית כהן מיתר וקטיה, איפה קטיה? עושה סדר. בחוץ. סליחה, שגרמו לאירוע הזה לקרות ולהתקיים. ואחד הדברים שאנחנו לא אוהבים באירועים זה שיושבים שורה כן שורה לא ומבקשים מכולם להצטופף. אחד הדברים שאנחנו מאוד אוהבים באירועים זה שיש אוברפלואו, כי התכוננו לזה. אז הכיתה על ידינו מלאה, יש שם שידור במעגל סגור. אז מה שקרה, אתם ברי מזל, הגעתם בזמן, תפסתם מקום, אז המצב טוב, אבל אני מקווה שהחוויה בכיתה הסמוכה תהיה טובה אותו דבר. תראו, 2023 הסתיימה לפני שבועיים וחצי, לא הייתה השנה הכי טובה למדינת ישראל ולא הייתה השנה הכי טובה בוודאי למגזר ההייטק הישראלי, ואני חושב שזה בלשון המעטה. התחלנו עם המהפכה המשפטית, לקינוח קיבלנו את המתקפה בשביעי באוקטובר, את המלחמה עם החמאס, ועל כל זה יש לנו ברקע את ההתכווצות המקרו-כלכלית בעולם, את הירידה בהשקעות הון סיכון, ואנחנו הולכים לדבר על ההייטק 2024, ולא תאמינו, אני עדיין מחייך. אני באמת מנסה להיות אופטימי, כי אם אני מסתכל על מה שקורה, אז למרות גיוסי מילואים של נתח לא מבוטל מחברות, אני מדבר עם חברות ויש כאלה שיש להם 20-25% של העובדים שנמצאים בחוץ ונלחמים בעזה, וזו אותה אוכלוסייה פחות או יותר שגם מייצרת למדינת ישראל גם את הכלכלה וגם את הביטחון. ולמרות כל מה שקורה, החברות הטכנולוגיה הישראליות יחסית שמרו על המשכיות עסקית, המשיכו לספק את הסחורה ללקוחות בחו"ל, ועל זה בהחלט מגיע לנו מברוק על החוסן שיש לנו בחברה וגם בכלכלה, אבל השאלה היא האם לעולם חוסן. אז בואו רגע קצת מספרים של רשות החדשנות טריים מהתנור. יש שם בארץ בערך 9,000 חברות סטארט-אפ. המגזר הטכנולוגי מהווה בערך 18% מהתל"ג וכמעט חצי מהייצוא הישראלי לעולם, שזה אומר שבלי זה אין לנו מה לחפש פה. 12% מהעובדים השכירים בישראל עובדים בתעשייה הטכנולוגית. היקף ההשקעה במו"פ הוא בערך 6%, קצת יותר מ-6%, שזה הרבה יותר ממה שה-OECD או רוב המדינות בעולם. אבל בואו רגע נרד לעם, נרד לזה. היקף הגיוסים בשנת 2023 שהסתיימה רק עכשיו היה בערך 10 מיליארד או 10 ביליון דולר, לעומת 30 ביליון ב-2021, וב-2022 היה 19. אז אני לא אראה לכם את העקומה, היא פשוט מדכאת. אז אני אומר מספרים, מי שלא מצליח לעשות ויזואליזציה, כיף לו. אבל מצד שני, תראו, ברבעון של המלחמה, הרבעון האחרון, כאוס מטורף במדינת ישראל, ועדיין גויסו השקעות בהיקף של כמעט 2 מיליארד דולר, כאשר מה שמעודד זה 45% מזה, זה על ידי משקיעים חיצוניים בלבד, זאת אומרת השקעה סולו של משקיעים מחו"ל, עוד בערך 40% השקעות מעורבות של משקיעים ישראלים וזרים, ורק 15% זה ישראלים בלבד.
אבל אם אני מסתכל על השנה שמחכה לנו, אז האקוסיסטם הישראלי, כי אף אחד מאיתנו לא באמת יודע מתי ייגמר הסיטואציה הזאת ואיך תיגמר הסיטואציה הזאת, יש לנו אתגרים מאוד משמעותיים, אבל אני ראשון האופטימיים שאומר שהחוסן של העם הזה יוביל אותנו לצמיחה מחדש, והאמת היא, ואני אחזור על זה תכף עוד פעם, הרבה כנסים נערכו ומפגשים נערכו בנושא הזה, בשלושה ארבעה שבועות האחרונים, כולם אופטימיים. או זו שכולנו טיפשים, אני מקווה שלא, או שכנראה יש, יש בסיס איתן ללהיות אופטימיים. עכשיו, אני רוצה לאחז בסקר שנערך על ידי סטארט-אפ ניישן סנטרל לאחרונה, בקרב קרנות הון סיכון ומנהלים שפעילים בתעשיית ההייטק. 90% מהעונים אופטימיים שתעשיית ההייטק הישראלית תחזור ותפרח, וזה לא רק ישראלים, ו-80% חושבים שתעשיית ההייטק הישראלית היא מאוד מאוד חסינה. עכשיו, אם אני לוקח רגע את האופטימיות לצד השני, בשנת 2014 התחילו 1,400 סטארט-אפים חדשים, בשנת 2019 1,000, בשנת 2023 530. העקומה הזאת לא נראית טוב. וזאת נקודה שנצטרך לתת עליה את הדעת כדי לנסות לראות איך מגדילים, כי ככל שנגדיל את מספר הסטארט-אפים, מטבע הדברים, בהנחה שחלקם יצליחו, אנחנו נגדיל את מספר ההצלחות ונעלה את התעשייה הזאת קדימה. עכשיו, הזכרתי לפני רגע שהיה לנו בחודש האחרון הרבה מאוד מפגשים וכנסים בתחום הזה, ויחד עם הנהלת המכון ניסיתי לחשוב איך אנחנו יכולים לנהל את זה טיפה אחרת. בתור משתתף לא פעם ולא פעמיים בפאנל, בכנס, אתה יודע שאם הכנס הוא סביב נושא, סביב תמה, אז לראשון יש את הכי כיף, כי אף אחד לא אמר שום דבר לפניו, השני כבר חוזר קצת, הרביעי אומר את אותו דבר מה שאמרו קודמיו, כי אנחנו לא מתואמים. אז ניסינו, יחד עם פרופסור ליאו לידרמן, שהוא שותף מרגע הראשון לייסוד הכנס, ניסינו לבנות אותו טיפה אחרת, והחלטנו שאין הרצאות, אלא יש פאנל שינחה אותו פרופסור לידרמן, ותכף אני אציג גם את המנחים. עוד מילת תודה ככה כדי לקנח. א', כמשב רוח רענן, יושבים פה בקהל, גם פה וגם בכיתה, הרבה מאוד סטודנטים שמצאו את הזמן, חלקם אפילו באו מהמילואים וציטטו לי, ואני מוכרח לצטט, זה לא פלגיאט, אני מצטט בשם אומרם, אני לא מאחורי זה, שמילואימניקים ביקשו להשתחרר כדי לבוא לכנס הזה, ואמר להם המפקד, תלכו, כי זו החזית האמיתית של מדינת ישראל, זו החזית הכלכלית, ואחרי שתיגמר המלחמה, זו החזית שתישאר. אז אם זו הרוח, אז העם הזה ינצח, זה אין לי ספק. אז אני רוצה גם באותה הזדמנות לשלוח ברכה לכל המילואימניקים. ואני אציג את הפאנל. אני הולך אלפביתי, לא לפי סדר הישיבה, כי לא ידעתי איך הם ישבו. יפעת אורון, יפעת? שותפה ומנכ"לית של בלקסטון ישראל, חברת ההשקעות האלטרנטיביות הגדולה בעולם, שימשה בעבר כמנכ"לית לאומיטק, הייתה שותפה בקרן הון סיכון בוורטקס, ואני חושב שאולי הייתי צריך להתחיל עם זה, והיא בוגרת שלנו. עשתה את ה-MBA בפקולטה. דן עמיגה, מייסד שותף ו-CTO של חברת איילנד, שמפתחת דפדפן ארגוני, הפכה ליוניקורן תוך שנתיים, הייתה לו חברה אחרת שהוא מכר לסימנטק, חברת סייבר, וחוץ מלהיותו יזם סדרתי, הוא מייעץ ומשקיע בחברות סטארט-אפ. איפה דן? הנה, ראיתי אותו. דן פה. יודפת הראל ברוכריס, שותפה ומנהלת בבלמבר קפיטל, קרן השקעות, היא משקיעה בחברות טכנולוגיות בתחומים שונים, יועצת אסטרטגית, דירקטורים בחברות, וגם כמובן בחברות הפורטפוליו. יודפת. דוב מורן. לא צריך ציפור, נכון? בסדר. אחד מחלוצי, לא, אני עושה את זה בהנאה, אבל. איך אני אשכח? כל פעם שאני פוגש אותך אתה אומר לי את זה. לא אשכח. אחד מחלוצי ההייטק הישראלי, אני אגיד דיסקונקי וכולם ידעו, בין האנשים המשפיעים בעולם בתחום הזה, היום שותף מנהל בגרוב ונצ'רס, שמשקיע במיזמים ישראלים, ולמרות שאני לא קורא הרבה ספרים שאנשים נותנים לי אותם בתור עם הקדשה, אז את הספר שלו של 100 דלתות גם קראתי, ותודה דוב שבאת הנה.
כן, שהזמנו אותה להופיע אצלנו. האחרונה היא מרים שטילמן, שהיא שותפה בקרן הון סיכון טל ונצ'רס, שמשקיעה בסטארט-אפים, היא דירקטורית באיגוד חברות ההייטק, הייתה יועצת לשר האוצר, וכמו שהתחלתי ככה אני אסיים, בוגרת הפקולטה. ועל התזמורת הזאת של מיטב השחקנים שמייצגים זוויות שונות ודעות שונות בקונטקסט של ההייטק הישראלי ואולי בראייה לאן אנחנו הולכים ב-2024, ינצח פרופסור לאה לידרמן, שהוא לא רק המנחה אלא בעצם הוא היה שותף שלנו לבנייה מהיום הראשון, כולל לבחירת הפאנליסטים. ליאו הוא מבחירי המקרו-כלכלנים בישראל, אם אני רוצה להיות ציני כלפי האוניברסיטה, מאחרוני המקרו-כלכלנים באוניברסיטת תל אביב. פרופסור אמריטוס לכלכלה, מה שיותר חשוב הוא פרופסור אורח אצלנו בפקולטה, והוא היועץ הכלכלי הראשי של בנק הפועלים. ליאו מקבל את הניצוח על התזמורת, אז הבמה שלך ליאו, ושיהיה לכולנו ערב מוצלח. תודה משה. שומעים אותי? ערב טוב לכולם, תודה משה על האינטרודקשן היוצא מן הכלל. אז אנחנו ניגש קודם כל ללוגיסטיקה של הפאנל הזה. כפי שמשה אמר, אנחנו החלטנו לעשות את זה היום בצורה שונה מהרצאות ולאחר כך פאנל, ישירות לקפוץ למים הרותחים או הקרים, איך שתרצו לקרוא לזה, של הנושאים שלנו. ולא רק זה, אלא שקיימנו שיחות עם כל אחד מהדוברים והדוברות כדי לחלק את העבודה, לפחות בסבב הראשון של כ-8-9 דקות, לחלק את העבודה כדי שברור שתהיה חפיפה בין הנושאים של אחד או השנייה וההפך, אבל לפחות בסבב הראשון אנחנו רוצים איזושהי התמחות, איזו פינה, איזו נישה מסוימת של כל אחד מהדוברים. ולאחר מכן יהיה סבב שני שבו החברים יוכלו להגיב לדברים של האחרים ואולי להתייחס לנושאים יותר כלליים. נראה אם יש זמן לשאלות. אם לא יהיה זמן לשאלות אני מתנצל מראש, אנחנו רוצים וחייבים לסיים לפני השעה 20:00 ואני כבר מראש אומר שאם יהיו שאלות אז תמיד אפשר לשלוח מייל למכון הורוביץ, לרבית, למארגנית של הכנס, ואנחנו נדאג שזה יגיע לדוברים ושתקבלו תשובות. כארגנטינאי לא מרגישים. אני בא מעולם הכדורגל, ובעולם הכדורגל יש את הטכנולוגיה החדשה, את הVAR, נכון? אבל יש גם את השיטה הישנה, והשיטה הישנה היא להכניס משמעת דרך כרטיס אדום וכרטיס צהוב. אז אנחנו, כדי לשמור על משמעת, מכיוון שרוצים לשמוע את כולכם, אנחנו דקה וחצי בערך לפני 10 דקות יהיה כרטיס צהוב שכולם יראו אותו, כולם, ואחר כך יהיה כרטיס אדום והמשמעות היא די ברורה. אבל לא, רק שלא ילכו בגלל הכרטיס הזה. לא, ברור. בסדר גמור. אז אנחנו נעשה משהו מקורי, נתחיל בדור הצעיר, נתחיל במרים, יש לנו פה יוניקורן, יש לנו את בלקסטון, יש לנו דברים, כמובן דוב מורן. בואו נתחיל דווקא מהדור הצעיר. מרים, כפי שנאמר, עוסקת בעולם הסטארט-אפים, היא בגראונד, בטריטוריה, בקרקע, ושואלת שאלות ומתעניינת בכל התחומים. אז בסך הכל, מבחינת הנושאים, יש פה וקטור שלם של נושאי אי-ודאות. אז בהמשך לדברים של משה, אני חושב שאין פה עניין של, או אני הייתי אומר, יש מקום לאופטימיות, יש מקום לפסימיות, לעניות דעתי כאיש מקרו, השנה מאוד קריטי לנהל נכון את הסיכונים. לנהל נכון את הסיכונים העסקיים. כי אנחנו בשנה שהמלחמה יכולה להיות מלחמה של 12 חודשים או אפילו יותר, בכמה חזיתות, ואנחנו בשנה שבה יכול להיות שתוך חודשיים שלושה תהיה איזושהי פריצת דרך, הלוואי, ונצא לעולם חדש. אז יש לנו שאלות של השפעה של גיוס המילואים. רבים מהסטארט-אפים ורבות מחברות ההייטק סובלות כמובן מהיעדרות של עובדים, חלקם עובדים מאוד מתוחכמים, חלקם ה-Chief Scientists וה-Chief Technological Operators. יש לנו שאלה לגבי משקיעים, האם המשקיעים בחול נרתעים או לא, משקיעים שונים סיכון, אבל מה לעשות, אנחנו במזרח התיכון, האם הכסף בעמדות המתנה, כן או לא. אתמול קראתי ראיון של מי שהיה שר האוצר בארצות הברית, סטיב מנוצ'ין,
שביקר בארץ, והוא אמר, אנחנו בעמדת המתנה, יש להם קרן שנקראת ליברטי, יחד עם פרידמן, שהיה דיוויד פרידמן, שהיה שגריר ארצות הברית בישראל, הוא אמר, אני מסתובב, אני אופטימי, אבל אני ממתין, אני עוד אבוא לישראל, אבל אני ממתין. נושא נוסף הוא כמובן ההשפעות החיצוניות, יפעת תתייחס לזה, אנחנו חלק מהעולם, הסביבה העולמית לא הייתה מי יודע מה סימפטית להייטק ולטכנולוגיה כבר בתחילת השנה, היה לנו גם את הסיפור של ההפיכה המשטרית או הרפורמה המשפטית, איך שתרצו לקרוא לזה, בתחילת השנה, שכבר זה הכניס איזושהי רוח לא במיוחד חיובית, האם זה השפיע או לא. כמובן שישנה אפשרות לא עלינו שאיזושהי מדינה חיצונית תטיל אמברגו על הייצוא מישראל, אנחנו רואים את העוינות מסין, סין כרגע אוסרת על ייצוא שלה, על יבוא שלנו שאמור להגיע לנמל שלה שבבעלותה בחיפה משיקולים פוליטיים וכדומה. אז זה סוג הרכיבים שבווקטור הזה של נושאים של סיכונים והזדמנויות וכו'. אז אם נתחיל עם מרים, אז השאלות שבעצם דיברנו עליהן, קודם כל כיצד את רואה את השפעת המלחמה על ענף ההייטק במגזר שאת מטפלת בו, סטארט-אפים, קרנות ממש בשלבים ההתחלתיים שלהן, ודבר שני, אני חושב שאת כבר פגשת ניצנים ראשונים של נקודות השקה מאוד מעניינות בין מצד אחד הצרכים הביטחוניים החדשים של ישראל ומצד שני טכנולוגיה, אוקיי? כי בואו נגיד את זה, כיפת ברזל, ואני לא צריך להגיד לקהל הזה, אילולי הטכנולוגיה שלנו אנחנו לא היינו יכולים להתכנס כאן היום. אז the floor is yours, 8-10 דקות. תודה. תודה רבה. אני מרים שטילמן, אני שותפה בקרן הון סיכון בשם טל ונצ'רס, אנחנו מנהלים 200 מיליון דולר ומשקיעים בחברות בכל התחומים. מטבע הדברים, רוב הפגישות שלנו עם סטארט-אפים בתחילת דרכם או זמן לא רב אחרי שהם התחילו לעבוד. הימים הראשונים של המלחמה התאפיינו כמובן הלם מוחלט, גם מצד המשקיעים, גם מצד הסטארט-אפים. היה שקט מאוד מאוד מפחיד, קצת כמו אחרי פיצוץ. נכון, הרבה מאוד היו מגויסים במילואים, חלק גויסו בצו, רבים התנדבו, מי שלא התנדב למילואים אז הבן זוג שלו היה במילואים, ומי שלא כולל אז התנדב בדברים אחרים. לרגע נדמה שהכל קפה. לי אישית בתחושה שלי היה נורא ברור, כמו שאמר פרופסור צבירן, זה החובה שלי, אני חייבת לדאוג שיהיו עסקים, אני חייבת לייצר מיסים. אז חוץ מההתנדבויות שלי ודברים אחרים שעשיתי, ניסיתי בכל הכוח להיפגש עם כמה שיותר אנשים. עכשיו, נכון, היו סטארט-אפים שזה הגיע למצב של מתוך 16 עובדים, 10 במילואים. אין מה לדבר, החברה הזאת לא מתפקדת, אין מה להסתכל על ה-KPI שלה, על לוח זמנים, לא קורה שם כלום, זה מאוד ברור. אבל והיו כמובן מנגד סטארט-אפים שפחות נפגעו, אבל היה גם פתאום סוג שלישי של סטארט-אפים, וזה סטארט-אפים שקרו שם דברים מעניינים, עובדים שהיו במילואים חזרו עם רעיונות חדשים שקשורים בכלל למה שהם ראו במילואים, עובדים שהיו במילואים חזרו עם אנשי צוות חדשים, היה חיכוך, היו רעיונות, היו התקדמויות, והיו גם סטארט-אפים שכולל סטארט-אפ שלנו שפשוט רצה לפתור איזושהי בעיה קטנה לאחד הגופים הביטחוניים, ובום, נחתה שם הזמנה של 16 מיליון שקל, שזה סכום שהסטארט-אפ זה לא יכול לחלום לגייס, לא לפני התקופה הנוכחית ולא אחרי התקופה הנוכחית, וכרגע גם לא ברור, כי יכול להיות שיהיה שם בכלל פיבוט. סטארט-אפים אחרים שפגשנו, חלקם הבינו את הפוטנציאל בטכנולוגיה שאפשר לחשוב עליה בהקשרים דואליים. טכנולוגיות שיכולות לשמש גם גופים צבאיים שקודם לכן זאת קרנות לא אוהבות, חברות שמוכרות B2G, זאת business to government, לא אוהבות כל כך את העסק הזה כי זה עסק מורכב בתהליכים ארוכים, מכרזים וכו', אבל כשיש מלחמה אין כל כך מכרזים ופתאום, וכסף זה כסף, אז פתאום אנשים התחילו לחשוב על זה בצורה קצת אחרת. אתם חושבים בוודאי על תחומים שהם נורא טריוויאליים כמו רחפנים או רדארים או שבבים וכולי, אבל לא ראינו את זה גם בדברים מפתיעים, סטארט-אפים בכלל בתחום הקוסמטיקה
שניסיתי להבין למה נכנס שם כסף מאחד הגופים הביטחוניים, ואז הם אמרו לי בשקט, אנחנו יודעים גם לעשות מזה חומר נפץ. אז צריך לחשוב בצורה יצירתית. אני חושבת שכסף זה כסף, כסף, הצורך הוא אבי ההמצאה, ובאופן כללי הכנסות שהן לא מדללות בצורה של מענקים או בצורה של הזמנות רכש, גם אם זה לא הרעיון המקורי שחשבת עליו, זה בהחלט כיוון חדש ומעניין. אני חושבת שאחד הקשיים הגדולים שהיו לסטארט-אפים זה חוסר היכולת לצאת כרגע לסבב גיוס. גם כי התבטלו הרבה מאוד אירועים בארץ, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל ב-9 באוקטובר היה אמור להיות כאן כנס ענק של NVIDIA העולמית, עם נוכחות של מנכ״ל NVIDIA, עם פה בישראל. שורה ארוכה, זה יומיים, היום הראשון היה למפתחים, עם דוברים state of the art, היום השני היו לאנשי עסקים, כולל תערוכה וכו'. וזה לא היה כנס היחיד, זה היה לי שבוע שבו היה לי בחלק מהמקרים דאבל בוקינג, כל הדבר הזה בוטל. הכנס הזה התקיים בסן פרנסיסקו, לא התקיים בישראל. זה נשמע כאילו, אוקיי, זה כנס, מדברים, אבל לא, כי הדברים האלה מייצרים ביזנס ותעשייה של ההשקעות, בלי פייס טו פייס אין עסקים. אז ברגע שלא מגיעים אנשים לחול, מחול, וברגע שמתבטלים כנסים ומתבטלות טיסות יוצאות ואנשים במילואים, היכולת לגייס כסף, אלא אם אתה חברה מבריקה מסוגה של איילנד או דומותיה, אין לך סיכוי לעשות את זה. וזו מכה מאוד מאוד קשה, ולכן אני חושבת שהאירועים מהסוג הזה הם סופר סופר חשובים בשביל הנעת הכלכלה והנעת התעשייה, אלה הדברים שמזיזים את הדברים. לא ידוע לי, יכול להיות שחברות... נכון. כל הזמן, כל שבוע, כל שיחה, פעמיים ביום. בינלאומי. לא בארץ. לא, מיליאר. התכוונתי בארץ. מיליאר מדברת על ישראל. בארץ. במקביל, גם... נעלבתי שלא הוזמנתי. במקביל, העלייה של מחירי הטיסות והמורכבות של הטיסות מנעו מהרבה מאוד אנשים להגיע לחו"ל. יש כנס, לדוגמה, בנובמבר כל שנה, כנס סטארט-אפים נקרא סלאש. בדרך כלל מגיעים לשם המון ישראלים, כנס פולי בוקט מלא זמן מראש. המון אנשים ביטלו, כולל אני עצמי. זה המצב שבו יש כל הזמן טילים. הטיסה לשם נהייתה מאוד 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 מורכבת. זה היה בשביל כנס של יומיים שלושה. היה צריך לצאת למסע אלונקות של יותר משבוע, והרבה מאוד אנשים ביטלו, כולל אני לצערי, וכן, הפסדתי הרבה אירועים חשובים שהיו מקדמים את הביזנס שלנו, את הביזנס של החברות שלנו, וצריך איכשהו לפצות על הדבר הזה. ובמקביל, אם כרטיס טיסה ל-JP Morgan עולה $15,000 ויותר, אז תעשו את החשבון, זה לא המחירים של קודם, ומה הקושי של סטארט-אפ שחייב להיות נוכח שם, וכמה אנשים חייבים להיות נוכחים שם, הם פשוט לא נוסעים. יחד עם זאת, עוד דבר שקשור למילואים שלא ציינתי, לאו ואני דיברנו, והוא שאל אותי על ההשפעה של מילואים, ואמרתי לו, תראה, ברוב המקרים המילואים קטנו, אבל לדוגמה, יש לי סטארט-אפ שאני מאוד רוצה לעשות פגישת המשך, רעיון נפלא, רציתי לדבר עם ה-CTO, CTO במילואים, כמה זמן הוא במילואים? לפחות בחודש האחרון. מתי הוא יחזור? לא ידוע. לא ניתן לקבוע תאריך לפגישה, ובלי זה לא נוכל להתקדם, והם לא יוכלו להתקדם, וזה מאוד מאוד מורכב. אני מקווה מאוד שנתגבר על זה. יחד עם זאת, אני חייבת להגיד שיש כאן מופע מרהיב של חוסן. אני חושבת שבהקשר הזה נכתב כאן פרק מפואר בתולדות ההייטק הישראלי, שאותי אישית מאוד הפתיע, ואני אסביר גם. רוב האנשים שמנהלים היום חברות הם אנשים שגדלו בסביבה מאוד מאוד פורחת של אפס ריבית, של כסף שזורם עליהם, הם לא זוכרים אוטובוסים מתפוצצים, הם לא זוכרים, הם לא מכירים משברים ולא מכירים את ההורים שלהם, אולי לא מוצאים עבודה. אין דבר כזה לא למצוא עבודה, זה רק ביותר כסף. אין דבר כזה לא לגייס, זה רק ביותר כסף. ובעצם, וברור שבקפיטריה יש את כל סוגי הממתקים וכולי וכולי, ולכן מבחינתי לפחות לי היה חשש מאוד גדול איך אנשים התמודדו מההלם הזה, כי אני זוכרת את התגובה של ההלם בקורונה, אבל יש כאן התאוששות באמת מדהימה. זאת אומרת, גם החוסן שמלווה, אוקיי, אז עושים זום, ישיבת צוות במילואים ועפים עליי נונטטים, אני צריך לגייס כסף, אני אדבר עם הקרן במדים מתוך האוטו שלי,
וצריך לנסוע לחול, מוצאים פתרון, מוצאים בייביסיטר, כל החברה צריך לפתח משהו בשביל הצבא, כל החברה מתגייסת לעבודה של 24 שעות במשך 5 שבועות בתוך איזה מנהרת דמה. זה מאוד מפתיע, זה מאוד אופטימי. אני חושבת שכמו כל התקופות בהיסטוריה שבהן מלחמות, למרבה הצער, הביאו לשיפורים טכנולוגיים ולפריצות דרך, יחד עם החיכוך המאוד גדול בין אנשים כאן בתעשייה במסגרות מיוחדות כמו מילואים, אני חושבת שעם אורך רוח וכושר עמידה אנחנו נצא מזה, ואנחנו נצא מזה בגדול. כן, אז בלי לציין את שמו של הגוף, אבל ישנם גופים ביטחוניים שמסתובבים עם צ'קים מאוד משמעותיים, כמו שאמרתי, עם יכולת להוציא את הכסף, להוציא אותו מהר, בלי מכרז. אני חושבת שזה פוטנציאל גדול מאוד להרבה מאוד חברות, ובאופן כללי אני חושבת אני לא חושבת שהאירועים שקורים כאן, לא ההפיכה המשטרית ולא אירועי מלחמה, אני לא חושבת שזה אירוע מקומי כאן, אני חושבת שזה חלק ממגמות של אי שקט עולמי ועם הקצנה, גם פולריזציה של היכולות הטכנולוגיות וגם הקצנה בכל מיני עמדות, ואני חושבת שבאופן כללי השקעה בתחומים ביטחוניים תתגלה בסופו של דבר כהשקעה טובה ומעניינת. תודה מרים, דברים מאוד ברורים, תודה מעניינים. הזכרת את העולם, אז נעבור ליפעת אורון, וכאשר בעצם מה ששוחחנו, אני חושב שיפעת היא מעין בין היתר גשר בין העולם וישראל, ישראל והעולם, הקרן שלה ובכלל כל ההיכרות שלה עם הטריטוריה הגלובלית, וכפי שאמרנו הזמנים, אז יש את התקופה לפני השבעה באוקטובר, שכפי שאמרנו לא, השמיים לא היו בהירים לגמרי לגבי ההייטק בעולם וגם בישראל, ונשאלת השאלה מה קורה אחרי זה, יכול להיות שהעולם התחיל להתאושש, אבל ישראל בקיצור בפלוריסיורס, זה בעצם, זאת הטריטוריה שנראה לי שיהיה מאוד מעניין לשמוע אותך. קודם כל תודה שהזמנתם אותי. שתיים, אני חייבת להגיד על משהו שאת אמרת. אחד המנכ"לים שלי, עשינו שיחת מה קורה, והוא מספר לי שיש לו מישהו שבגבעתי, והוא מתעקש שישלחו לו מחשב, כי מדי פעם הוא יוצא לנוח והוא רוצה לעבוד. ואמרתי לו שיש לו עסק מאוד מסובך איתי, אם הוא יעז להעביד אותו כשהוא יוצא מעזה. אז אני חולקת על זה, מי שבעזה שיתרכז בעזה, וכשהוא צריך לנוח שינוח. אני רוצה לדבר על, יש לצלכם באקדמיה משפט שאומר lies, damn lies and statistics. נכון? יש דבר כזה? אני אגיד את זה ככה. המצב בישראל, אני עוזבת רגע את אוקטובר 7, אני רוצה ללכת טיפה אחורה. המצב בישראל כבר היה קשה להייטק לפני אוקטובר 7, אנחנו, יש שאלה כמה זה החמיר, אבל היינו במצב לא פשוט, ואני רוצה רגע לעשות זומינג אאוט לעולם, ולעשות רגע איזה ויש על מה קרה בעצם בעולם, ומה קרה לחברות ההייטק, כי אני חוששת שאנחנו עושים המון, יש לנו המון conclusions, אבל אנחנו לא יודעים לנתח את הפרמטרים באמת שהשפיעו. אז בגדול, למי שזוכר קורונה, כולנו זוכרים, עודף כסף, ריביות אפס, וכשיש ריביות אפס, הכסף הולך למקומות שאפשר לייצר תשואה. וכמות הכסף שזרמה לעולמות, ואני מדברת עכשיו רק על טכנולוגיה, אפשר גם לקחת את זה לעולמות אחרים, הייתה לא פרופורציונלית כנראה למה שההייטק היה צריך. על החברות היה נחמד, כי חברות גייסו way, way, way beyond מה שהן היו צריכות. אגב, הרבה מהן היום בדיעבד ניצלו, כי הן בעצם יושבות על המון כסף שיקח, יש כאלה שאומרים לי, יש לי בערך 20 שנה עד שאני אסיים את כל הרזרבות שלי, אז בדיעבד זה היה נכון לעשות, אבל גייסו הרבה כסף כי היה אפשר. מה שקרה ברגע שהאינפלציה התחילה לעלות והתחילו לעלות את הריבית, פתאום אפשר לקבל 6% בבנק, גם בארץ וגם בעולם. ומה שקרה בעולם זה תנועה כמעט מיידית של כסף שיוצא החוצה מעולם, גם משוק ההון הגלובלי, נאסדק,
ובטח מאלטרנטיב אינבסטמנטס, כי פתאום אנשים אומרים, למה אני צריך את כל הסיכון הזה, הכסף שלי יהיה סגור להרבה זמן, סטארט-אפים זה לוקח הרבה שנים, אני אשים את זה בבנק. ופשוט הייתה נהירה החוצה של כספים, שלא קשורה בכלל לטיב החברות, מה קורה בשוק, זה בכלל לא רלוונטי, אנשים עושים החלטות השקעה, אגב בדרך כלל די שקולות, וכשאפשר לקבל 6% וזה ליקוויד בבנק, אז למה לא? ומה שקרה זה שהעולם כולו, ובטח ארצות הברית, הכסף פשוט התאדה. ואני אתן לכם מתמטיקות, בארצות הברית ב-2022 השקיעו כמעט 400 מיליארד דולר בהייטק, וב-2023 זה ירד ל-280. כלומר, הייתה ירידה של 40%, 40% זה המון. נכון, בישראל הייתה ירידה יותר גדולה, ירדנו בערך ב-60%, אבל לטוב ולרע, ישראל עושה אוברשוטינג על ארצות הברית תמיד. כשסבבה באמריקה, אז פה עוד יותר סבבה, וכשקשה באמריקה, אז פה ממש קטסטרופה. כלומר, וזה בלי בכלל להתחשב לא ברפורמה, הפיכה, לא משנה איך אתם רוצים לקרוא לזה, וגם לא במלחמה. קרה עוד דבר, וזה אנחנו ראינו בחברות שלנו. יש תופעה שנקראת פול אובר שקרתה מהקורונה. מה הכוונה? אין לי פה לוח, יש לוח, אולי אני אצייר. מה שקרה זה שברגע שהשתחרר כל כך הרבה כסף על ידי הממשל האמריקאי, והכסף היה זול, כמות הצריכה, גם בחברות וגם בריטל, מה שנקרא, אצל הצרכנים, עלתה, שוב פעם, לא פרופורציונלית. אנשים צריכו הרבה יותר ממה שהם רגילים. ואם מישהו מסתכל על גרף הצריכה בכל תחום, פתאום הייתה איזושהי עלייה מאוד מאוד מוקצנת למעלה. הדבר הזה חטף את הנפילה שלו ברגע שהכסף הפסיק להיות זול, ולכן כשמסתכלים על הרבה מהחברות אומרים, וואו, הם צמחו, לא משנה, כל אחת בקצבים שלה, זו 20% לשנה וזו 100% לשנה, כולם חטפו ירידה בצמיחה. ואפשר מאוד להילחץ מזה אפרופו סטטיסטיקה, ואפשר להגיד, רגע, אנחנו בכלל, אם אנחנו מסתכלים על העקום הרבה שנים אחורה, אז הצמיחה היא בסדר, הייתה פה איזה קפיצה מאוד מאוד קיצונית, אבל זה לא קשור לכלום. אנשים אגב יצאו מהקורונה, פתאום יצאו לחופשות ועשו דברים בקצבים שבעצם הם ישבו שנתיים על הכסף, ואז הם צרכו בשנה אחת תקציב של שנתיים. קיצור, כל המתמטיקה וכל הבנצ'מרקים למה נכון ומה לא נכון, קצת התעוות לנו, גם לחברות וגם למשקיעים בחברות שהתרגלו פתאום לכל מיני חברות ש... מכפילות עצמם בקלות וכו' וכו'. והחגיגה הסתיימה בעולם. הדבר הזה הוקרן על ישראל. תחברו לזה את העובדה שאפרופו מה שאמר משה על ירידה בהקמת החברות החדשות, יש לזה המון סיבות. אני אתן לכם דוגמה לסיבה אחת. כשיש חברות מצטיינות כאלה שמגייסות הרבה כסף, שנראה שמהר מאוד יהיה שם סיפור הצלחה, הרבה מאוד יזמים בפוטנציה, דוחים את היזמות שלהם, הולכים לעבוד אצל דן. אומרים, מה, אני אתחיל עכשיו חברה חדשה וההסתברויות ועושים מתמטיקה, אומרים, פה אני נכנס כבר, אני מבין שהוא כבר יודע את העבודה, והם פשוט דוחים את ה... אז זה לאו דווקא בגלל שאין לנו רוח יזמות, או אין פה אינובציה וכו'. היו פה גורמים מקרו-כלכליים, אגב, לא רק בארץ, שהסיטו אנשים מלהקים חברות חדשות. מה קרה באוקטובר 7th? אני אספר שני דברים אפרופו גלובליים. כשהתחילה המלחמה באוקראינה, אני זוכרת שדיברנו בבלקסטון, אמרנו, טוב, מה עושים עם מי שיש לו אופרציה באוקראינה? זה היה נראה לנו סוף העולם. אגב, לא רק לבלקסטון, יש חברות ישראליות שהיו להם צוותים, צוותים באוקראינה, צוותי R&D, ותוך, לא יודעת, שבוע, שבועיים, נכון, העבירו אותם לפולין, הקימו משרדים, קנו להם דירות, לא יודעת בדיוק, כל מיני מהלכים כאלה. כי זה היה נראה שאי אפשר להשאיר אף אחד באוקראינה, כי זה war zone. ואז קרה 7 באוקטובר, ויש כאלה מבחוץ שהסתכלו על הסיטואציה, וראו החל מטלגרם וכלה ב... כל מיני ערוצים אחרים ו-BBC וכל מיני חברים שלנו כאלה, במחאות, והיו יכולים לחשוב את אותו הדבר. ואני חושבת שמה שקרה בארץ, וכולנו היינו חלק ממנו, זה בעצם להראות לעולם, כמובן עם קושי אף אחד לא צריך להתעלם מהקושי, אבל שיש לנו את האוכלוסייה המדהימה הזאת, שאני, כל פעם שאני מדברת על זה בא לי לפקוט, של ה-350 אלף מילואימניקים,
שבלי שאם הם לא היו עכשיו בשטח לא יכולנו לשבת פה, שהתייצבו למשימה, שהגיעו מחול, כל מיני דברים. אגב, באוקראינה, מי חזר לאוקראינה להילחם? אין דברים כאלה. חזרו לארץ, החזירו משפחות לארץ והתייצבו למלחמה, וכל מי שנשאר בעורף, לדעתי ב-100% נרתם, ואני אגיד משהו פרובוקטיבי, הפך להיות יותר פרודקטיבי ממה שהוא היה לפני המלחמה. אנשים לקחו את הפוזיציות של החברים שלהם, זה גם הרבה פעמים קליקות ומאפיות, שגם כולם חבר'ה, נכון? אצלכם כולם חבר'ה, אז זה גם באמת חברים, אז הוא במילואים, אז אני אעבוד אקסטרה. החבר'ה האמריקאים או הקולגות הזרים, שלדעתי חטפו אלם קרב, אבל הבינו שהם מתגייסים גם למשימה, וזה מה שאני שמעתי, שהרבה מהזרים שעובדים בחברות ישראליות הרגישו שהם חלק מהמאמץ הזה, והייתה הרתמות שהפתיעה את כולנו. אפרופו החוסן, אני חושבת שאנחנו יותר טובים כשאנחנו בלחץ. לצערנו, לשמחתנו, לא משנה, כרגע זה היה טוב. ובסך הכל, אני יכולה להגיד לכם שאני אחרי יומיים חזרתי למשרד, כי חייבים לשדר לעולם שאתה עולה לזום, אתה לא עולה לזום מבונקר, אתה עולה לזום מהמשרד, וכשיש הזקה יוצאים חוזרים. ואני זוכרת שפעם יצאתי וחזרתי, והם לא שמו לב עדיין שחזרתי, והם לא התאוששו, כאילו, איך היא מסוגלת? אבל אני חושבת שכולנו במדינת ישראל עשינו את הדברים הנכונים, חזרנו בלי להרגיש רגשות אשם, לספסל, לא הלימוד, גם הלימודים עכשיו, אבל לספסל העבודה, וכמו שאמרה מרים, האחריות שלנו זה שיש כאלה שהם אחראים על הפרונט ליינס, על בחזית, ויש כאלה שאחראים על החזית הכלכלית, ואסור לנו להוריד רגל מהגז. אני כן רוצה להגיד משהו שהוא להיות דוגרית רגע. אני לא יודעת כמה אנשים פה מכירים את המתמטיקה. לאורך שנים כמות ההשקעות בהייטק הייתה בממוצע 3-4-5 מיליארד דולר, משהו כזה בשנה. ב-2021 נכנסו להייטק הישראלי 28 מיליארד דולר. עכשיו, אוכלוסיית היזמים ו/או החברות לא גלתה פי 5 או 7 או מה שהמספר הזה. מה שאומר שבאמת הייתה פה עדנה ואחלה שהיא הייתה, והרבה מהכסף הזה עוד יושב בחשבונות בנק, וטוב שכך. Having said that, ה-excitement, ההתלהבות מההייטק הישראלי צמחה לממדים שכמות הכסף שרצו אנשים להשקיע בישראל היה לא פרופורציונלי לשוק הזה. אנחנו יושבים על רזרבות, רק אנחנו, של 200 מיליארד דולר. לא הכל יבוא לישראל, כמובן. אבל בקלות אנחנו יכולים להשקיע פה כמה מיליארדים, ויש לנו הרבה חברים בינה לבינה לבין עוד כל מיני חברים שלנו. מאות מיליארדי דולרים של כסף שהגיעו לישראל לחפש השקעות. חלק מהכסף הזה כבר לא יחפש השקעות בישראל. כלומר, בוא לא נהיה נאיבים, נכון? יש את אלה שמה שקרה קומיטד, אנחנו קומיטד, יש הרבה קומיטד, יש כאלה שהשקיעו קצת, אבל עכשיו הם קצת בלחץ, והם, איך אמרת, ישבו על הגדר, ויש כאלה שאולי היו שוקלים, ובינינו הסיפור הזה כנראה דחה את ההחלטה שלהם על ישראל בכמה שנים. Having said that, כמות הכסף לעומת כמות ה-opportunities בארץ היא עדיין בריאה. יש כסף, לקרנות הישראליות יש כסף, לקרנות הזרות שרוצות להשקיע בישראל יש כסף. יש כמה שבועות עוד שצריך אולי קצת להתאושש. עדיין היו 60 סיבובי השקעה תוך כדי המלחמה בישראל. היו acquisitions, כלומר הדבר הזה עובד והוא יעבוד עוד יותר טוב. תזכרו, ואנחנו לא ניכנס לסיפור אינסופי, אבל תזכרו שחלק מזה שלא היו סיבובי השקעה, זה גם כי יש לנו אישוס של שווים. אני לא אפתח את הנושא כי זה נושא אינסופי, אבל בקיצור אני אומר, ב-2021 היו פה שווים מאוד גבוהים, השוק הציבורי בארצות הברית ירד, לוקח זמן לשוק הציבורי להשפיע על השוק הפרטי, ולכן מי שלא חייב לגייס, לא מגייס. ולכן שאנחנו מסתכלים על זה שחזרנו לשנת 2019, שזה בערך קצב של 8 מיליארד דולר לשנה, זה נכון, אבל מה הסיבה לזה? לא בהכרח המלחמה, לא בהכרח הרפורמה, יש המון המון סיבות, לכן אני אומרת מאוד מאוד להיזהר בקונקלוז'נס, ובעיקר להישאר אופטימי. תודה רבה. אפשר הערה קטנה? לא, הנה, אני מציג אותך, זה התור שלך. לא, רק למה שהיא אמרה. אז במסגרת
בסדר גמור. אז יוטפת, קודם כל תודה, יפעת, מאוד מעניין. אף אחד לא קיבלה צהוב או אדום. מה זה? אף אחד לא קיבלה צהוב או אדום. אנחנו מאוד עקניות. את מבינה, זה אומר... זמן זה כסף. לא, זה אומר שהאיום הוא מאוד קרדיבל, הוא מאוד אמין. יש פה אמינות לזה. מאמינים בשופט. אז יפעת הראל בוכריס, יוטפת, סליחה. אז אחד מהדברים, בהמשך לדברים של יפעת, שמאוד הרשימו אותי בשיחה בינינו, שלא הכרנו, ועכשיו אנחנו מכירים פייס טו פייס, זה היה שאת אמרת לי, לאו, יש הרבה פעילות. יש הרבה פעילות, למרות שהמספרים, וחלק מהמספרים שמשה הזכיר, שהם מספרים יבשים, אבל את אמרת לי, יש הרבה אקשן בפעילות שלי ושל הקרן שלי. ואז אם תוכלי להרחיב על זה וגם להרחיב במה שרצית. ועוד דבר מעניין שהעלית זה שאני חושב שמאוד גם בהמשך לנושא של הגיוס של עובדים למילואים וההיעדר של עובדים, הזכרת מילה שאת כנראה מאוד קשורה אליה ומאוד עובדת בה, נדמה לי שגם דן ידבר על זה, הנושא של מנטורינג. כלומר, אם המנהלים הבכירים ביותר הם מגויסים, אז יש פה הזדמנות אולי לגדל את, את אלה שיבואו אחריהם, ויש פה גם כן איזושהי תרומה ענקית למנהיגים של התעשייה הזאת, לתרום לכלל המשק ולסקטור הזה. אז בבקשה. אז קודם כל, ערב טוב לכולם, ותודה שהזמנתם אותי. התרגשתי במיוחד שזה על ידי מכון הורוביץ, כי היה לי את העונג לשבת עם אלי בבורד של פרוטליקס במשך כמה שנים וללמוד ממנו המון, אז תודה. שמי יודפת ואני מנהלת את בלמבר קפיטל בישראל, קרן השקעות שמתחילה ב-early stage ומשקיעה את שלבים יותר מאוחרים. ובכובע השני אני גם נהנית מה6% ריבית, כי אני דירקטורית בבנק דיסקונט, אז אני רואה את העולם משני הכובעים. וזזה בכיסא בנוחות, תלוי בשנה. אז רק להשלים שני דברים חשובים שיפעת אמרה, ובדרך כלל אנחנו מסכימות על הכל וגם הפעם. קרה אירוע מכונה נוסף ב-2023, שאנחנו ככה שכחנו אותו בעולם ההייטק, וזה בעצם הקריסה של SVB. SVB, אחד הבנקים החשובים ביותר במתן הלוואות לסטארט-אפים, וניהול כספים שבעיקר תעשיית הסטארט-אפים או תעשיית ההייטק בארצות הברית, עם השלכה מאוד משמעותית גם למה שקרה כאן בישראל, שקרס בקיץ האחרון ובעצם נעלם באחת. וזה אירוע שגם הוא מיקרו, מקרו, שהיו לו השפעות משני הכיוונים האלה, שאנחנו היינו צריכים להתמודד איתו בקיץ האחרון. מעבר לריבית הגבוהה, מעבר להתמודדות עם המשקיעים, למשבר הכלכלי ועוד לפני המלחמה, חלקם של הסטארט-אפים הגיעו לשוק כאשר השטיח קצת נמשך להם מתחת לרגליים והיו צריכים למצוא מקורות מימון חדשים, חלקם בבנקים ישראלים, חלקם בבנקים זרים אחרים, אבל זה הזיז את התעשייה שלב נוסף בתוך המשבר הגלובלי שאנחנו מרגישים החל מתחילת 2022. אז לשאלתך, אנחנו מנהלים היום למעלה ממיליארד דולר, ליד בלקסטון זה כלום ושום דבר, ועדיין יש לנו 70 חברות פעילות בשלבים שונים של חיי הסטארט-אפים. כשאני אומרת בשלבים שונים זה משלב הפרסיד ועד חברות שממש יצאו להנפקה בשנת 21 וחלקן אפילו בשנת 22, בפורטפוליו מאוד מגוון בין ישראל, ארצות הברית, קנדה ומעט מאוד חברות באירופה, ואנחנו רואים את ההבדלים בשווקים השונים. שוב, זה גורם לנו נחת מסוימת, כי יש איזון בפורטפוליו בין מקומות שונים. כשלנו יש מלחמה בדרך כלל בארצות הברית אין, כשיש פה מבצע בדרך כלל בארצות הברית אין, אבל כשיש משבר כלכלי קשה בארצות הברית, פה אנחנו קצת יותר חזקים וזה קצת בא בדילי. אז יש לנו איזה שהם מערכות של איזונים ובלמים בין הפורטפוליו במקומות השונים בעולם. השנה הקף נטטה לרעתנו, ויחד עם זאת
אני חושבת שמה שאנחנו גילינו בפורטפוליו שלנו מעבר לחוסן או מה ששותפיי בארצות הברית כל הזמן מכנים הרזיליאנס, זו מילה הכי שחוקה ומשומשת בשנה האחרונה אבל מאוד מוצדקת, היא היכולת של היזמים הישראלים להתמודד עם מצבים משתנים במהירות מרשימה. ואני חושבת שזה מה שראינו בפורטפוליו. המשקיעים ששותפים לנו, וכמו שאתם יודעים, השקעות בסטארט-אפים, הם בדרך כלל השקעות מיעוט. אבל כשקורה משהו, נכון דן, מסתכלים למשקיעים, גם אם אתה רק 5% בחברה, בוא תיכנס מתחת לאלונקה. אז זה מה שנאלצנו לעשות ברוב החברות שלנו, והאלונקה סחבה הרבה שירותים חדשים שלא היו קודם. למשל, להביא כסף נוסף זה הדבר המובן מאליו, נכון? אבל צריך לבחון את הסטארט-אפים במצב משבר. האם לצוות יש את היכולת ויש את מה שנדרש בעצם לעמוד במצבים משתנים? האם הם בנו את הצוותים הנכונים? האם האנשים הנכונים עומדים במקומות הנכונים בתוך החברה? הדבר השני, הכנסנו יועצים חדשים, פסיכולוגים ויועצים ארגוניים ותמיכה למשפחות. ופתאום כשאנחנו אומרים משפחת חברת הנטרס, באמת הפך להיות משפחה וזה הפסיק להיות קלישאה. מכיוון שגם הילדים וגם הבנות זוג וגם הבני זוג שנשארו מאחור ולא יצאו למילואים, היו פתאום חלק מהמאמץ שלנו כמשקיעים בתמיכה ובעזרה שנאלצנו או שרצינו לתת למשפחות האלה או לחברות האלה. יש כבר בדיחה שרצה בקרב קרנות הון סיכון שבתחום הסייבר, שאנחנו בוחנים את איכות חברת הסייבר לפי כמות המגויסים שיש בחברה. ככל שיש יותר מגויסים, החברה יותר איכותית. נכון, נמרוד? אתה רואה את זה גם אצלך בפורטפוליו. אז לשמחתי, לצערי, היו לנו המון המון מגויסים. בשלב ראשון של המלחמה זה הגיע ל-40-45% מכלל העובדים בחברות הסייבר. זה מספרים מטורפים. ואתם יכולים להבין שזה לא מגיע מאדמיניסטרציה ומרקטינג וסייל, זה בדרך כלל כמעט אך ורק ב-R&D וטכנולוגיה, בעיקר בחברות האלה. ובאמת, יצאנו לסבב הופעות. נפגשתי עם החברות, והעובדים הגיעו לחברה. את אמרת אחרי יומיים, אז זה לקח שבוע. יצאתי להיפגש איתם, לדבר איתם, וממש עשינו קבוצות תמיכה בתוך החברות, בכמות מאוד מאוד גדולה של חברות, ומפגישה לפגישה, העזרה השתכללה והותאמה לקהל המאזינים ולמשפחות ולנשים, והמתנות היו מאוד גדולות ומגוונות. זה היה שירות אחד. הפסיכולוגים שהצלחנו, אלה שלא נסו לאוטויף, אלה שלא נסו למלונות, אלה שלא נסו לחזית, אנחנו הצלחנו להביא אותם לחברות שלנו, וזה היה סופר סופר חשוב. היזמים, כמו שציינת משה בתחילת דבריך, אחרי קורונה, צעירים ולא מנוסים, והקורונה, כשאנחנו אמרנו להם, חברים, יש משבר נוראי, צריך לגייס מלא כסף, וכדי שיהיה לכם לתקופות יותר קשות, התבררה כתקופה הכי טובה, וכשאמרנו להם, יש משבר כלכלי בתחילת 22, הם קצת צחקו עלינו, כי היה להם יותר מדי כסף בקופה, ועכשיו הגיעה מלחמה, והם אמרו, רגע, אתם, זה אמיתי? אתם לא תיתנו לנו את הכסף כשאנחנו נבקש אותו? אז היום זה קצת יותר מסובך וקשה. זה נכון מה שיפעת אמרה, שיש הרבה כסף בשוק, אבל רוב הקרנות שנמצאות בארץ, היסטורית דבריי, גייסו את הקרנות האחרונות שלהם בשנת 20 ו-21. זה אומר שאנחנו מגיעים עוד מעט, ברור, זה טוב, זה יהיה מעניין, מגיעות לסוף תקופת ההשקעה שלהן ב-24. זאת אומרת, תקופת ההשקעה שלנו היא בדרך כלל בין 3-5 שנים. אנחנו נגיע לסוף תקופת ההשקעה, זה אומר שאנחנו נצטרך לצאת ולגייס קרן חדשה. משקיעים זרים שמתעניינים בישראל, ימשיכו להשקיע בישראל, אולי קצת יותר בזהירות, יקטינו את הקומיטמנט שלהם, ייתנו קצת פחות כסף, יבקשו לשנות את התמהיל. אנחנו מסתכלים היום על המוסדיים הישראלים. כמו שאתם שמעתם במספרים של משה, המשקיעים הזרים המשיכו להשקיע, מכיוון שאנחנו יודעים ש-90% או 85% מכלל הכסף שאתה הזכרת, אתה מכיר 10 מיליארד, אני מכירה 6.9, אנחנו ניפגש איפשהו באמצע, מגיע ממשקיעים זרים.
הנוכחות שלהם בארץ היא סופר סופר קריטית. הראשונים שהקפיאו את ההשקעות, לצערי הרב ביותר, היו המוסדים הישראלים והמשקיעים הישראלים. ולכן אם צריך לשנות משהו בתמהיל, אם אנחנו יכולים ללמוד משהו מהתקופה הזו, היא שמשקיעי הון סיכון המקומיים צריכים להמשיך לקחת סיכון ולהיות שותפים למאמץ הזה, גם כשקשה וגם כשיותר מסובך, וגם שאנחנו צריכים להסתכל מעבר לאופק ולהגיד לשם אנחנו רוצים להגיע, ויהיה הרבה יותר טוב והרבה יותר רווחי בעתיד, ולוודא שהמשקיעים הזרים מסתכלים עלינו ואנחנו נותנים את הדוגמה האישית הפעם. וזה בדיוק השינוי מגמה שאנחנו צופים לראות בתום המלחמה הזאת. לשאלתך השנייה לגבי מנטורשיפ, אז חלק מהשירותים שציינתי קודם ששמנו על האלונקה, ציוותנו מנכ"לים בוגרים אצלנו שכבר עברו כמה משברים והבינו שאחרי משברים הכי גדולים שקרו בעולם ב-2000 וב-2003 היה משבר הייטק מאוד גדול, וגם ב-2008 שצמחו מהמשברים האלה החברות הכי גדולות בשוק, גוגל, Airbnb וחברות אחרות, ולקחנו את המנכ"לים המנוסים גם בארץ וגם בחו"ל וציוותנו אותם למנכ"לים הצעירים, למנכ"לים ולפאונדרים האחרים, ואמרנו אוקיי, עכשיו זה המילואים שלכם, מי שלא יצא למילואים בפועל זה המילואים שלכם, עכשיו אתם הזוג של המנכ"ל הצעיר ואנחנו מבקשים מכם כחלק מהשותפות במה שנקרא קרן בלמברג, אנחנו מבקשים שתשקיעו כשעה שעתיים בשבוע על מנת לסייע, לעזור, לייעץ, לתמוך ולתת קצת מזמנכם גם בתמיכה הנפשית לאותם מנכ"לים צעירים שאין להם את הניסיון הקודם בניהול משברים מהסדר גודל הזה. ואנחנו מדברים על משבר, זה לא משבר כלכלי, זה משבר שיכול להיות שבחברה יש עובדים שנרצחו בנובה ויש עובדים אחרים שמישהו מבני המשפחה שלהם לא עלינו נהרג במלחמה ואחרים שנפצעו, זה משבר אחר, זה משבר שהוא הרבה הרבה יותר עמוק. הדבר הנוסף שאנחנו עשינו בתקופת המשבר, הקמנו כבר בקורונה פורום של מנהלי מנהלות ה-HR שלנו, והם לקחו חלק הרבה הרבה יותר פעיל במה שקורה, וכמו שאתם שמים לב, המון מהתמיכה שאנחנו נתנו והמנטורשיפ הוא היה דווקא בסופט סקילס ולא רק בעניין של של הכסף, והם קיבלו כלים חדשים שאפשרו להם בעצם לסייע לחברות להתמודד עם המשבר הזה. הדבר החשוב לא פחות זה פתיחת דלתות, ובעצם השתמשנו בכל המכשירים הלגיטימיים לבקש ממנכ"לים של חברות גלובליות לפתוח את הדלתות שלהם וגם לפתוח את הכיס ולשלם מקדמות לחברות ישראליות עם מוצרים טובים שעומדים בקריטריונים ולקנות את המוצרים שלהם ולהקדים קניות ולהרחיב את סל הרכישות שלהם מהחברות הישראליות, לא בגלל שהכסף היה חסר אלא בשביל לעזור לנו עם הרזיליאנס שדיברנו עליו קודם לכן. ומכיוון שמערכות היחסים שלנו הם ארוכות טווח עם אותן חברות, לשמחתי הרב היו הרבה חברות גלובליות שהיו מוכנות לפתוח את השערים שלהם ולאמץ את המוצרים של החברות הישראליות, גם אם זה לא היה בול מה שהיה צריך. ואני מזכירה שכל העולם סובל מהמשבר הזה, זאת אומרת שהתמיכה שאנחנו ראינו, ואני מניחה שגם אתם ראיתם את זה בפורטפוליואים שלכם, התמיכה שאנחנו זכינו לה בוודאי בחודשיים הראשונים של המלחמה הייתה יוצאת מן הכלל. עכשיו זה כבר נהיה קצת יותר מורכב וקצת יותר מאתגר, ואנחנו צריכים לשכלל ולהמציא כלים חדשים כדי שאנחנו נוכל לסייע ולעזור לחברות האלה לצלוח גם את 2024. תודה רבה, מאוד מעניין, תודה. נעבור עכשיו לדנה מיגם, ואני חושב שבשיחה המקדימה בינינו מאוד הדגשת באמת דבר שכבר עלה פה, אבל בטח יש לך את הזווית שלך, רוח ההתנדבות, רוח השותפות וכדומה, ואיך בתחום ההייטק זה מאוד מאוד בולט. אני גם אשמח, אני חושב שכל הקהל מאוד ישמח לשמוע ממך מה החזון שלך לגבי הזדמנויות ביום שאחרי. כלומר, הזכרנו קודם את
כי יותר דיברנו על פעילות ועל הון וכולי, הזכרנו את הנקודות ההשקה בין ביטחון להייטק, אבל יהיה מעניין אם אתה יכול ככה להצביע על כמה כיוונים שנראים לך שהם העתיד של השנים הקרובות, שדברים שככל הנראה יהיו מאוד אטרקטיביים. גם אני חושב שיקרה וגם אני רוצה שיקרה. אז קודם כל יש שני סגנוני, קודם כל אני אספר לכם קצת על איילנד, אנחנו 250 עובדים, החברה היא בינלאומית, יש פה בארץ 150 איש, למעלה מ-40% היו במילואים, חזרו, כן, זה אומר ש... עכשיו, אני תכף אחזור לזה, ויש שתי סגנונות של ניהול שאני רואה חברות. אז סוג אחד, זה כמו שיוטפת הזכירה, או היה יותר רלוונטי אחרי השביעי באוקטובר, זה ליצור משפחה. אבל בוא נתעלם רגע ממלחמה או לא מלחמה, זה האם אנחנו פמילי. עכשיו, הרבה מנהלים עושים את זה כי לא עוזבים משפחה, אז זה כלי מאוד טוב לשמר עובדים, נכון? אבל יש גם את הצד ההפוך, שבכל חברה יש עובדים שהם אולי פחות טובים, אולי לא מסתדרים מכל מיני סיבות, ואז הקונספט של המשפחה הוא פחות טוב, כי אתה לא מפטר פמילי ממבר. ויש סוג אחר שאני מאוד אוהב להטמיע בחברות שלי ובאיילנד, והוא של טים ספורט, של קבוצה, כן? ובקבוצה זה מחויבות שלי בתור הבעלים להעלות תמיד את הסגל הכי טוב לשחק, כל שחקן הוא נבחן תקופה מסוימת, הוא צריך להוכיח את עצמו, נכון שיש עליות וירידות, וזה עבד לי מאוד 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 טוב, ואז הגיע השביעי באוקטובר, וקודם כל בשבוע הראשון אין לך בעצם חברה, כן? כי גם אנשים לא עונים לטלפון, כן? אז אם אתם צריכים לדמיין, אז יש הרבה מאוד לקוחות, יש רבעון שצריך לעמוד ביעדים שלו, יש מוצר שצריך להמשיך לבנות אותו כי לקוחות מחכים לפיצ'רים, אבל אין לך חברה, כן? ואז אנחנו עוברים את השבוע הראשון של מיילים מהאמריקאים, אנחנו איתכם וכולי ומזדהים, אבל אין לך מה לעשות, ומתחילים לאט לאט לטפטף אנשים, אם עשיתם חשבון, 60% נשארו, אבל הרבה מאוד אנשים בכלל מפחדים לצאת מהבית. ואנחנו צריכים לעשות שינוי, אני צריך לעשות שינוי, והשינוי שאני עושה הוא בעצם לעבור ממוד של קבוצת ספורט למוד של בית. מה זה בית? מה יש במשרד? קודם כל יש את הממדים, נכון? כי החבר'ה, רוב החבר'ה גרים בתל אביב, ורוב החבר'ה גרים בבניינים ישנים, ופתאום יש ממדים במשרד. עכשיו, ממי החבר'ה יקבלו תמיכה? ממי האנשים יקבלו תמיכה? כן, החברים במילואים, הטלוויזיה לא משדרת בשורות טובות, אנחנו עוד לא יודעים מי זה דובר צהל, ועוד לא מתרשמים מהיכולות שלו, אז אין בעצם תמיכה, אף אחד לא אומר לך מה הולך לקרות. כן, זה מטורף, אז בעצם מי שמסתכלים עליו, זה הבית, אז הם מגיעים למשרד והם שומעים את הפרספקטיבה שלנו, כן, שאנחנו, משהו שכולנו ידענו, כן, שידענו שאנחנו פה הגורם החזק באזור ויש פה ביטחון ועברנו מכה מאוד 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 קשה, אבל מבחינת business continuity של חברה זה להסביר לעובדים שפה הבית שלכם, וכמובן נספק לכם את כל מה שצריך. עכשיו, כשמדברים על, במרכאות, אמר, resiliency, אז אני חוזר, אני מגיע מהמשרד עכשיו, אנחנו עושים כל שבועיים משהו שנקרא sprint demo. כל אחד מציג מה הוא עבד עליו שבועיים. זה היה הsprint demo הכי טוב שהיה בחברה בשלוש וחצי שנים האחרונות. זה כאילו, כן, זה כאילו resiliency של עם ישראל. עכשיו, קצת מה אני חושב שצריך לקרות פה, או גם בהייטק וגם קצת מעל ההייטק. אז אחד, בעצם
נשברו המוסכמות בין ההייטק לצבא, זה נהפך להיות אחד, כן? אנחנו מבקרים בבסיסים של העובדים שלנו, אנחנו לא מאמינים איך יש אנשים ששומרים עלינו ואנחנו חוזרים למשרד, זה בלתי נתפס. אז יש מכל המגזר, מכל החברים שלי, הקולגות, יש תרומות מאוד מאוד גדולות ועזרה מאוד גדולה לכלל היחידות. מי שלא יצא לו לבקר ולראות, אני אספר לכם סיפור. הצבא שלנו, שאני ראיתי במו עיניי, הצבא שלנו מתפקד פחות טוב כי אין לו כסף. אני יודע שזה נשמע כאילו מה אתה מחדש לנו. אבל זה אומר לא רק אפודים קרמיים, זה אומר ציוד טקטי לכל זה. אז העובדים שלי, הם מסכנים את החיים שלהם. כן, בגלל הדבר הזה. אז הייתה התגייסות מאוד מאוד גדולה של תרומות ועזרה, ובעצם נשבר, נחתם איזשהו חוזה אפילו, כן, שאנחנו צריכים לעזור לצבא ששומר עלינו. עכשיו, הדבר הכי חשוב שהסברנו לעובדים זה, יש לכם שתי ברירות, זה או שתלכו למילואים, כן, כמו שהאמריקאים שהם מאוד מיליטנטים אומרים, כאילו you pick up a gun, כן, או you pick up a keyboard, כן, ובוא תתרום לכלכלה. אני חושב שמה שחסר פה, אני יודע שיש גם כמה עיתונאים בקהל, ויש פה, וכמובן הרבה מהאקדמיה, אני חושב שמה שחסר פה, ואני מאוד מקווה שיקרה קדימה, החברה שלנו, ותסכימו איתי, היא מאוד מעללת יזמים, כן? אני גדלתי להיות טייס, נכון? זה הכי טוב, החלום של אמא שלי. היום כל אחד רוצה ללכת ל-8200 ול-81 ולסיים בהצטיינות באוניברסיטה ולהקים חברה וכל, והיא מאוד, היא מאוד מפתחת את זה, כן? ומה שאנחנו נהיה חייבים לעשות, אנחנו נהיה חייבים, ואם עשית חברה אחת והצלחת, אז על אחת כמה וכמה, בוא תעשה את החברה השנייה ובוא תעשה את החברה השלישית, ואף אחד, ויש לנו חוסר מאוד גדול בחברה בלדחוף אנשים חזרה למגזר הציבורי. וזה משהו שצריך לבוא מכל החברה, זאת אומרת, צריך לבוא מהעיתונות, זה צריך לבוא מהאקדמיה, זה לא צריך לבוא רק מהלב של האנשים, צריך להיות פחות צינים לגבי הדבר הזה, אחרת אנחנו פשוט לא נצליח, אנחנו לא נצליח לסחוב את המדינה, גם אם נהיה הצבא הכי חזק והכלכלה הכי חזקה, אין משהו שמדביק את זה, מדביק את זה ביחד. עכשיו קצת תחזיות חיוביות. קודם כל אני מקווה שיפסיקו להשקיע, אני באופן אישי משקיע הרבה מאוד כסף בחברות סטארט-אפ, אני מאוד מאמין בזה, אז יהיה לנו פחות תחרות. אתם יכולים קצת להוריד שנה, שנתיים, זה יהיה, תראו, יפעת אמרה משהו מאוד נכון, קודם כל הניתוח המקרו-כלכלי, אני מסכים איתו ב-100%. יש, אם תחשבו על צ'ק פוינט, כן, אחת מהספינות דגל שלנו, אז כששואלים אנשים למה צ'ק פוינט כל כך הצליחה, במיוחד בשנים הראשונות, אז אומרים, תשמע, הפיירוול, כאילו מי לא ראה בהוליווד סרט שמדבר על הפיירוול, כן, זה כאילו מצאו גז, אבל אני חושב, ויש לי בחברה כמה חבר'ה שהיו מהעובדים הראשונים בצ'ק פוינט, אני חושב שהסיבה היא הטלנט דנסיטי, הצפיפות, שאם היית מהנדס ברמה מאוד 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 גבוהה, אז היו לך אולי 2 או 3 אלטרנטיבות, והיום יש לך 500 או 1,000 אלטרנטיבות, כן? ומה שאנחנו לא לומדים באוניברסיטה, או לא לומדים ביחידות הטכנולוגיות וכולי, זה איך למצוא מקום עבודה ולעשות תכנון קריירה, ואז זה מתפזר פשוט בין מאות חברות, ואז מאוד קשה ליצור צפיפות כישרון בחברה. אז דווקא יש הזדמנות, כמו שיפעת אמרה, שיש איזשהו מקרו, המקרו כלכלה, הוא קצת מוריד את ההשקעות שיש בארץ, אבל זה עדיין מאפשר לחברות טובות, או חברות עם הרבה מאוד פוטנציאל, לאסוף אנשים מאוד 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 טובים, וליזמים זה לא כל כך משנה מתי אתה מתחיל חברה. זה לא משנה אם התחלת בגיל 24, או בגיל 32, או בגיל 36, אם עשית את התכנון קריירה הנכון שלך. אני יכול להגיד לכם שבחברה הראשונה שלי היו 35 עובדים.
ומכרנו אותה במאות מיליוני דולר, מעל 300 מיליון דולר, ויצאו ממנה שבע חברות, וחמש מהם השקעתי את הצ'ק הראשון כי האמנתי באנשים, וזה ביחד הביא מעל 2 מיליארד דולר. כן, אז תבין, ואני אומר שבאיילנד זה יהיה הרבה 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 יותר. עכשיו, למה אני אופטימי? אני אופטימי כי אחד, אנחנו רואים את ה... זה לא קלישאה, באמת החבר'ה הצעירים יותר הם הרבה יותר מוכשרים. כמו כל דור או כל שנתון, הוא הרבה יותר מוכשר עם הרבה יותר יכולת. הדבר הנוסף הוא שבונים חברה, לא צריך לתזמן, בונים את זה לטווח ארוך, לאורך 7, 8, 10, 15 שנה. ואם עושים תכנון נכון של איך אני בונה חברה לטווח ארוך, אז צריך to factor in, אם אתה בישראל בטח factor in מלחמה, כן? וצריך to factor in תקופה לא טובה בכלכלה וכולי. ואם אנחנו הולכים על רעיונות גדולים, קונספטים מאוד מאוד גדולים, אפשר לרתום אנשים מאוד מאוד טובים, אפשר לרתום את המשקיעים הכי טובים, פשוט צריך לתכנן את זה לטווח ארוך, ואני רוצה לסיים בהזדמנות. אני מגיע מתעשיית הסייבר, ואנחנו כולם יודעים שסייבר זה הייתה ההזדמנות ב, לא יודע, 10 שנים האחרונות, ותמשיך להיות כמובן הזדמנות מאוד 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 טובה. יש הזדמנות חדשה, ואני חושב שיכולה להיות תעשייה מאוד מאוד גדולה סביב הדבר הזה, וההזדמנות הזו זה להקים את הלוקיד מרטין, רייטיון, אלביט, רפאל, הדיפנס קונטרקטורס הבאים, מוונצ'ר קפיטל מאני, כן? עכשיו, זה טוב משתי סיבות. אחת, אם תסתכלו, תחפשו, אתם תראו שיש הרבה מאוד השקעות בדיפנס טק, של המשקיעים הכי טובים בעולם, קרנות שהשקיעו ב... גוגל וב-Airbnb היום משקיעות בחברות שעושות FPV, First Person View Drones, כן? ומשקיעים ממש בחברות שפיצחו את המודל של למכור business to government. אז אם אני היום הייתי, מתחיל, אני הייתי מאוד מאוד מסתכל לתחום הזה, וצריך להיות לזה קשר ישיר למדינת ישראל. זאת אומרת, גם בתרומות, גם באיך אנחנו בונים נשק שהוא שובר שוויון כמו כיפת ברזל, ואפשר לעשות את זה בסקייל מאוד מאוד גדול, וגם אפשר לעשות מזה הרבה מאוד כסף. תודה רבה, קיבלנו רעיון. טוב, באמת דן, באמת מרתק. ועכשיו אני אשאל שאלה את ידידנו, את דוב מורן, שאתם לא, היא לא בתחזית שלכם, אלא גם לא הייתה בתחזית שלי, אוקיי? אתה מוכן? אתה תשאל, אני אענה מה שבא לי. אתה מוכן? אתה מוכן? השאלה היא מאוד פשוטה. מהי הבעיה מספר אחת בעולם ובישראל שצריכה להדאיג את כולנו? ומה יכולה להיות התרומה של הטכנולוגיה לפתרון הבעיה הזאת? וואלה, הבאת השאלה כזאת, מה... ניסחתי? לא יודע איפה. אני ניסחתי את זה, נכון? אבל אני אענה לך. תראה, האמת היא שאמרתי, התפקיד שלי בפאנלים האלה זה להיות קונטרוורסואלי, נכון? כן. קונטרוורסואלי. ויש דבר להגיד, כל אחד מאלה, מה שאמרתם, בדיוק הפוך, כן? כרטיס טיסה, אגב, לג'יי פי מורגן, 6,500 דולר נדמה לי, זה מה שעלה, תעשו פיטנגו. 15,000 דולר. אין 15,000 דולר, חבר'ה, תנהלו מסע ומתן כמו שצריך. וחוץ מזה, שגם לא נורא לנסוע לא בביזנס, אלא לנסוע בפרימיום, זה לא נורא, כן? אגב, יש השתתפות, יש ישראלים, תעשו קרנות, CS, חזרתי חזרה במוצאי שבת מ-CS, קשה להבין, חבר'ה, מטוס שלם אל על 500 איש, תעשו טיסה חד פעמית, מלס וגאס לתל אביב, כולם הייטק ישראלי, כן? וזה CS, זה לא סייבר, זה לא סופטוור, ותאמינו לי שבטיסה הזאת לא היה אפילו אחד שרוצה לעשות דרונים ומכשירי וכלי נשק. אז יש הייטק ישראלי, וזה בסדר, גם, אבל אני אענה על השאלה שלך, כי אני אגיד לכם... אם יש לך עוד מה להוסיף לילדים, אז זה בסדר. יש לי, אחד יש לי, אבל... רשמתי רשימה, אגב, אני לא עושה מיילים תוך כדי הזה,
וואטסאפים, אבל החלטתי שדיברת, אמרתי, וואו, בוא'נה, אני יושב פה, פאק, כל העסק הזה בכלל מפוספס. אנחנו מדברים פה על, על המקרו-כלכלה וההשקעות האלה והשם. אנחנו יושבים בהגה של מהנדס אלקטרוניקה, אני בוגר טכניון בקטע הזה, יש את הדבר שקרה גל נושא, עליו אתה מאפנן, FMM. הגל הנושא שלנו חורבן, חבר'ה, קרס לנו הגל נושא. אנחנו יושבים במדינה שהיא בצרה בעייתית, הכל תחת האימפקט של המדינה ומה קורה לה. ומי שחושב שאפשר לנתק את ההייטק ממה שקורה למדינת ישראל, טועה טעות פטלית. אנחנו היינו בדרך להתרסקות קודם, עם אסון שלא היה ברור מה הוא יהיה. אני הייתי בפעם השנייה בקפלן, אמרתי, אני זה ציטוט מדברי, זה רם טופש, אבל אמרתי, הממשלה הזאת תגרום לאסון נורא. חשבתי שהאסון יהיה כלכלי, אבל אמרתי, אסונות קורים מהזנחות. איפה בדיוק זה פוגע? אם זה מפעל מזון, זה ב-QA של המזון, או בקו ייצור, או במוצר שהתקלה, או באיזה... אבל האסון קורה בסוף, וקרה האסון, והוא משפיע על איך, מה יקרה במדינה הזאת, בהייטק ובכל דבר. זה הדבר המרכזי והגדול שתחתיו אנחנו מדברים בכלל. שאלת אותי, מה הייתה השאלה, מה הדבר שמשפיע הכי הרבה? זה האסון שאנחנו חיים בו. אנחנו חיים במדינה שהידרדרה תוך שנה למקום נורא, אני אגיד דברים שהם קשים. לא גמרנו, לא הגענו קרקעית. מי שחושב שהגענו קרקעית, חבר'ה, יש חיזבאללה, יש מלחמת אחים פוטנציאלית כאן, ואנחנו לא רחוקים מדברים כאלה, וזה אומר שחטפנו מכה מאוד קשה, וזה לא בטוח זאת המכה האחרונה והכואבת ביותר. ותחת זה, כן, יש גם הייטק. עכשיו, אני מסכים בעקרון עם חלק גדול מהניתוח, התופעה הכלכלית העולמית הייתה שהייטק בעולם פרח בצורה מטורפת ב-21-22, אגב גייסנו ב-23, אמרתי לך, נסתור כל הרבה, את אומרת. למה? לפני המלחמה? אגב, מי שלא מבין כמה מטורף היה העולם, אנחנו קרנו סיכון לא רע, יורשה לי לומר, באנו לגייס, השותפים שלי רצו לגייס 140 מיליון דולר, מאוד צנועים, אני רציתי קצת יותר, יכולנו לגייס 400-500 מיליון דולר בלי לפנות למשקיעים חדשים. התפשרנו בסוף, אני ושותפיי, אני משכתי למעלה, כי אני יותר זקן. אז סגרנו על 180, גייסנו 185 למעשה, כאשר הקושי בגיוס היה איך לחזור למשקיעים ולהגיד להם, תשמע, אתה תקבל שליש ממה שאתה רוצה להשקיע. סיפור קצר בהקשר כדי שמעניין. קצת סיפורים זה חימן. קצתי לאבו דאבי, כן? ביקשו שאני אגיע, נסעתי, נכנס לחדר, 5 חבר'ה, 2 ערבים, 3... כולם הרווארד פרינסטון, אומרים לי, שמע, אנחנו החלטנו להשקיע בגרו ונצ'רס, בחנו את שאר הקרנות בארץ, אני בטוח שכולם מצוינות היו, אבל בחרו בנו כיותר מצוינת, השקעה ראשונה שלהם בישראל, והחלטנו להשקיע צ'ק ראשון, קטן 100 מיליון דולר. אני חבר'ה, דבר מצטער, הקרן שלי זה 185, כבר כמעט כיסיתי הכל, אין לי לתת לכם 100 מיליון דולר. אני יכול 30. ואז החבר'ה האלה יוצאים, אומרים, וואו, 30, תשמע, זה קרן של 280 מיליארד. 30 מיליון דולר, נראה אתכם חכמים, מחשבים מהר, כמה אפסים אחרי הנקודה יש ב-30 חלקי 280 מיליארד. מישהו מהיר? לא חשוב. אמרתי, זה מה יש לי. יצאו, חזרו, אמרו, אחלה, נשקיע. הראשונה אולי בחיינו, צ'ק של 30 מיליון דולר. נסעתי לישראל, אמר לי האיף שלי, בונה, אין לנו 30 מיליון לתת להם, איפה נביא להם, מה אתה רוצה, מה אתה עושה? התקשרתי, אמרתי, נקטין ל-20. אז חילקתי את זה בקרן גרוס, אבל עולם מטורף, עולם שבו באמת היה עודף כספים, הרבה חברות גייסו, חלק עשו עם זה נפלא, שמו בבנק, חלק השתגעו, בזבזו, חשבו שהם אלופי העולם, חשבו שהעולם פתוח, שיש להגייס מתי שרוצים, איך שרוצים, באיזה ואלו, במה שעושים, ויש גם התרסקויות, יש כאלה שגייסו במחיר גבוה מדי על כל המשמעויות, יש תופעות של קרנות שקלטו בעצם ששווה להם למשוך את הכסף חזרה, כי זה יותר כסף מאשר השווי החדש לחברה, יצר מצבים די מטורפים שחלקכם קרא עליהם בעיתונות, אולי לא במילים האלה, כי לא כתובים בדיוק בכל דבר, לא כתוב בדיוק מה הסיבות ומה קרה בדיוק, אבל זה יצר באמת
דברים מאוד מטורפים בתעשייה הזאת. אבל ישראל, ברור שישראל שעלתה בצורה יותר חדה בשנים האלה של 2021-2022, העלייה החדה יותר יצרה נפילה חדה יותר. אי אפשר להתעלם גם מזה שישראל של 2023 היא מדינה חצויה, מדינה עם מערכת משפטית לא ברורה. זה משפיע על משקיעים. מי שחשב שזה לא משפיע על משקיעים, טועה. תלוי איזה משקיעים. זה משקיעים, זה יהודי נחמד מניו יורק, אולי לא, אבל שמשקיע זה אנדאומנט מבוסטון, או אדיה מאבו דאבי, או קרן הפנסיה הגדולה של דנמרק. חבר'ה, הם קוראים עיתונים, הם יודעים מה קורה במדינה, הם לא מבינים ברמת איזה צ'יפ נכנס לאיפה ואיזה ביט מתהפך לאחד במקרה, אבל הם כן יודעים שמדינת ישראל זה מקום מסוכן. מה שקרה החל מאוקטובר זה חד קיצוני, חד בצורה מטורפת. אני אגיד לכם משפט שלא נאמר כאן, יש פה מספרים מתאים. אין השקעות בחוץ לארץ, אין השקעות מחוץ לארץ, אין ביקורים מחוץ לארץ, אין ביקורים מחוץ לארץ. אף אחד, כמעט אף אחד, לא מגיע לישראל, לא רוצה להגיע לישראל, לא חולם על להגיע לישראל, ייקח זמן עד שהם יגיעו לישראל, תלוי כמובן איך המלחמה תתפתח. הם לא עולה בדעתם לעלות על טיסה אחרי שהם ראו את התמונה הזאת של הטילים מעל המטוסים בנתב"ג. מי שראה את התמונה המפורסמת והידועה, זה לא בשבילם, הם לא לוקחים סיכונים. אגב, מי שאומר כן הון סיכון, רוב אנשי ההון סיכון לא לוקחים סיכונים, כן? יש טייטל נורא נורא יפה. אז מצבנו מהבחינה הזאת הוא רע. עכשיו, אמרו לי, רגע, כמה אמרתי, אתה אמרת, אם אלי משה, שגייסו בחיוון האחרון כמה, 2.3 מיליארד? חבר'ה, זה חרטה, זה רמאות אחת גדולה. זה כל ההשקעות שקרו ברבעון שלישי של 2023, שפשוט הכסף נכנס, עבר באוקטובר 10, כן, או אוקטובר 12, או נובמבר 1. אין השקעות. יש מעט השקעות. הייתה סיפור מטורף, מדהים. הייתי שם שבוע שעבר, אני בקשר עם בן גלסינגר, פגשתי שניים מהבכירים שלו, אבל זה סיפור באמת נפרד. והשקעה נהדרת, נפלאה, והלוואי עוד כמה אינטלים כאלה בעולם. anyway, הסיטואציה היא כזאת. יש בארץ קרנות early stage, יש להם כסף. לנו יש הטון הכסף. אנחנו גייסנו 185, הוצאנו עד היום בשנה וחצי בערך מה שהתחלנו להשקיע בגרוב שלוש, הוצאנו בערך 35-40 מיליון דולר. אנחנו מוצאים באותו קצב שהוצאנו קודם, יש לנו יותר כסף, אנחנו מוצאים על פני יותר זמן, אין בעיה, ויש הרבה קרנות כמונו. אגב, לא כולם, יש קרנות שאין להן, מצבם רע. אבל הארץ הזאת היא משופעת בקרנות early stage. קרנות late stage, פאק, אין במדינה הזאת. יש מעט מאוד, אולי חמש. והחמש האלה קוראות לעצמם קרנות לייט סטייג' שבחוץ לארץ לא קוראים להם בשם הזה בגלל שהם לא קרנות לייט סטייג'. כי קרן לייט סטייג' אמיתית זה קרן שיודעת לשים צ'ק של 200 מיליון דולר, 50 מיליון דולר, בלי מצמץ פעמיים. לכו בבקשו פה מ-IGP או קומרה צ'ק של 50 מיליון דולר. חבר'ה, רועדות להם את הידיים, 50 מיליון דולר. בסופטבנק אתה עובר 200 מיליון דולר, מסיו שיסטן מתעצבן, אומר, זה סכום קטן מדי, אני רוצה להשקיע יותר, כן? זה ככה עובד, כן? על שיחת טלפון אחת שהוא עושה. מה פתאום 200? תביא 300. אין לנו פה קרנות late stage אמיתיות. אנחנו נסמכים פה על זה שיש פה אמריקאים עם כיסים סופר עמוקים, שיודעים לשים צ'קים מאוד גדולים. אגב, כמה השקעות עשיתם בארץ עד היום? לא מספיק. כמה? הלוואי כאלה עוד. אבל אין כאלה הרבה, וזה נפלא שהם קיימים, ונפלא שאתם משקיעים. שבע זה בא, תדברת על, על... מה זה? באיזה צ'קים? של כמה... נשאיר את זה בצד. לא אביך אותך, לא אביך אותך. אני יודע שאני מסוגל, אבל לא חשוב. לא קל להביך אותך. זה גם נכון. anyway, חבר'ה, הקרנות ה-late stage האמיתיות שמשקיעות בהייטק, לא בקרנות שמשקיעות בביטוח או בכאלה,
וואלה, יש מעט כאלה, אלה הן לא מגיעות לארץ, הן לא משקיעות בארץ. אבל זה גם מאפיין לפני המלחמה? כלומר, זאת בעיה סטרוקטורלית של ישראל? זה, בוא נגיד שזה אפיין לפני המלחמה, בוא נגיד שאם זה הייתה ירידה כזאת, והמלחמה יצרה כזה. בלייט סטייג'. פק, אפס. בלייט סטייג'. בטח, כן, חובה. רגע, רגע. אל תעצבן. אבל הוא עוד לא הגיע לפואנטה. קיצור, מה שאני בא להגיד, קודם כל יש לנו בעיה אמיתית. הבעיה האמיתית זה כל ההשקעות האלה ב-early stage, אם לא יהיה late stage, אין תקווה להייטק הישראלי, אבל בסוף זה יתאושש. יש, אני, אגב, מתוך כל האנשים פה בשורה הזאת, אני הכי אופטימי, ואני הכי זה הוכיח לכם, כן? לא, לא, באמת, בטוח, מבטיח. תראו, לא, זה יש מול הסוף, אבל, שנצא בהרגשה טובה. אני מבטל את הכרטיסים, גם הצהוב, גם האדום. כרטיסים, עזוב. עד כניסת השבת אנחנו פה. עכשיו ככה, אז בוא נדבר באמת על הדברים האופטימיים, יש שתי היבטים. היבט אחד זה היבט של ההייטק בכלל, והיבט השני זה היבט הישראלי, בסדר? בהיבט של ההייטק, תקופה מטורפת מדהימה להשקעות ולפעילות, ליזמים, למשקיעים, לכל מי שמעורב. למה? קודם כל ליזמויות, העולם הזה של חדשנות, זה לא עולם שגדל ככה, זה עולם שעושה קפיצות. פתאום, אופ, יש PC, פתאום, אופס, יש, יש אינטרנט, פתאום, וואו, מובייל, פתאום, קלאוד. וכל דבר כזה זה קפיצה שבעקבותיה נוצרים פעילויות, דברים, עד הקפיצה הבאה. אנחנו עכשיו בקפיצה מטורפת שאולי לא הייתה כזו המון המון שנים, מאז שנולד העולם, נוצר העולם. Artificial Intelligence? זה Artificial Intelligence. יש לזה משמעויות מטורפות. חבר'ה, כל אחד מכם, כל אחד בקהל פה ייגע בזה, יחווה את זה, אין ברירה. זה הולך להיות חלק מהותי בחיים שלנו. איפה זה הכי הרבה ייגע? זה ייגע בבריאות. אני חושב שזה דבר מטורף לגמרי. כל ההלסה הרפואי זה חרטוט טוטלי. אני יכול לומר את זה, יש לי בת רופאה, כן? חרטוט טוטלי, אתם לא מבינים איזה מערכת מפגרת שנבנית על זה שכל רופא בונה את הבסיס ידע לעצמו. חבר'ה, לעצמו. אולי הוא מקבל קצת ידע מהרופאים שהוא גדל אצלם. הבת שלי מושכת ידע מהמנהלת מחלקה, כן? אבל מה עם כל האלף מנהלי מחלקות שיש בעולם בתחום הזה, במקרה של הגינקולוגיה, כן? מה עם כל המקרים של הכישלונות והבעיות? אף אחד שאף אחד לא שומע ולא יודע עליה. מה עם המערכת פיתוח תרופות, שזה דבר מחורבן שאין כמותו, עולה ביליוני דולרים, וחלק עצום מהתרופות שאתם מקבלים, חבר'ה, הן תרופות זבל, כן? כי אתם יודעים מי אחראי על זה שזה תרופות זבל? מי אחראי על בקרה לתרופות? כדי לוודא שהתרופות לא יוצרות בעיות, יש המון סיפורים מטורפים. תרופות לנשים, אתה יודע שאין תרופות לנשים? אין תרופות לנשים, בודקים את התרופות על גברים בלבד, אם אתם לא יודעות, זה נשים, כן? ואז מגלים 13 שנה אחרי שהתרופה יצאה לשוק, שאופס, התרופה הנפלאה יוצרת סרטן השחלה. נפלא. מי אחראי? מי אחראי על בדיקת התרופה אחרי שהיא יצאה לשוק, אתם יודעים? אני אגיד לכם, חברת התרופות שהותירה אותה לשוק. אם אתם אומרים פה או לצחוק או לבכות, או להיות בשוק, אני שאתם בשוק. זה צריך להשתנות. זה AI עם הביג דאטה שלו והאיסוף מידע הולך לשנות. יש פה מקום ללא אלפי סטארט-אפים, לעשרות אלפי סטארט-אפים, בכל היבט שהוא, במיוחד בתחום הרפואי. לכן, אני חושב שעתיד ההייטק העולמי הוא מטורף, מדהים. אם היה לי עוד ילדים, יש לי ארבעה, כולם להייטק, כולם ללמוד פיזיקה, מתמטיקה. יש עוד נקודה אחת שקשורה להיבט זהו, תוציא לי טוב. עד כבר, אתה טוב לא ראיתי, אז מגיע לי דקה וחצי. עוד היבט אחד על ההייטק, אז עכשיו יש לי, לא, כי אתה טוב לא ראיתי, אז מגיע לי דקה וחצי. עוד היבט אחד של הייטק, תראו חבר'ה, אנחנו מדברים על הייטק, אבל הייטק בישראל, צר לי נורא, הייטק הישראלי, אני לא אגיד שהוא חרטה, אבל חלק עצום הייטק הישראלי זה אפליקציות, זה SaaS, זה סופטוור, זה גיימינג, זה כל השוליים הלא מרכזיים של הייטק האמיתי. הייטק האמיתי, הקור טכנולוגי בישראל הוא לא מספיק חזק. ואנחנו צריכים ליצור מצב שבו אנחנו שמים יותר כסף, כמו שהמדען הראשי, סליחה, רשות החדשנות עושה עכשיו, לדברים שהם core technology. ההייטק שיהיה בעולם הזה,
הוא לא יהיה עוד אפליקציה של סאס, ולא עוד, סליחה, לא עוד סייבר, יש עודף סייבר בעולם בעיניי, עודף חברות סייבר, זה היה נפלא ונהדר. וואו, כל דבר נפלא ונהדר לזמנו, חלף זמנו, בטל קורבנו, זה יהיה סייבר, זה יהיה הייטק של חומרים וכימיה ומדע וספייס וקוונטום ודברים שבהם כדי להצליח צריך ללמוד, להעמיק, להיות חכמים, לעבוד קשה. לסיום החלק שלך, איך אנחנו איך אנחנו פותרים את בעיית השלטון? כל שאלה שלך נהיית יותר קשה. לא, לא. מה תהיה השאלה הבאה? נדמה לי... איך מורידים את ביבי? נדמה לי שהזכרת את קפלן, הזכרת, אנחנו יודעים את הדעות שלך. איך אנחנו פותרים את העניין הזה? בוא תשאלתי שאלה אחרת, אבל בוא עושה סיבוב הבא, קרה סיבוב הבא, כי אני כבר גזלתי יותר מדי. דקה. שאלתי למה יוקטימי, כישראלי, בסדר? אתה רוצה שנדענר שאולי... לא, בטח, בטח. כי זו התשובה האחרונה שלי, אז אין לי אחרי זה מה להגיד. אז קודם כל, בחיית ההייטק אני סופר אופטימי. חבר'ה, תלכו, הסטודנטים שכאן, לכו, תלמדו קודם כל. ניהול והייטק. ניהול והייטק, בדיוק ככה. תלמדו כימיה, ופיזיקה, וביולוגיה, וחומרים, ודברים, באמת, הקור של הדברים. אל תספקו בקורס ב-C++ וששלושה חודשים, ואופס לזה, לשוק העבודה. למה אני אופטימי על ישראל? תראו, יש ישראל סטארט-אפ ניישן, כולם מכירים את זה, אני אומר, זה חרטוט, זה ישראל, לא סטארט-אפ, ישראל זה אנטרפרנרשיפ ניישן, כן? אני טוען טענה מאוד חזקה, אני עומד מאחורי הטענה הזאת, אנחנו לא מדינה של חכמים, אנחנו משלים את עצמנו, אנחנו פה חכמים פה כולנו, פרסי נובל, זכרת, אמרת, יש לי הוכחות ברורות שאנחנו לא חכמים. אגב, מי שרוצה לספור, יש לי 64 הוכחות שאנחנו לא חכמים. אבל אנחנו יזמים ב-DNA בצורה מוטרפת. אני ביקרתי בעולם, אני חושב שזה מתקרב, מעל הרבה עשרות של מרכזים, של ערים, מרכזים, שמקשו שאני אגיע באוניברסיטאות, אני רואה את היזמים שם. אין את היזמות הישראלית המטורפת אותי, אין את היזמות אותי. יש פה יזמים מטורפים ויש סיבה לזה. למה אנחנו כאלה יזמים? בגלל שאנחנו חרת היהודים, 2000 שנה, רדיפות, מצוקות, אסור היה לנו לעסוק בחקלאות. איפה הייתה הכלכלה של העולם? חקלאות, 94% מהכלכלה העולמית, הייתה חקלאות, חבר'ה. וכשאתה לא חקלאי, מה אתה יכול לעשות? אתה חייב להיות יזם כדי לשרוד. הלא יזמים בין היהודים לא שרדו דור אחרי דור. תסתכלו אפילו על השואה, שנדבר עם גרמנים, אני הכי מת להגיד להם. חבר'ה, אני פה, כי הסבא שלי היה יזם, הוא ידע לברוח מהמנהיג שלכם בזמן, כן? ולכן הגעתי לכאן. השכן שלו, שהיה פחות יזם, לא ברח, לא הגיע לכאן, כן? הבן שלו לא ימצא פה לידי. אנחנו יזמים כי זה עובר ב-DNA. זה מין פאקן תכונה, לוקחי סיכונים. חלק מהיזמות זה נחישות. חלק מהיזמות זה עמידות. אנחנו עמידים, אנחנו חוטפים מכות ונעמדים על הרגליים. יזם טוב זה יזם שחוטף את הסטירת לחי שלו, ויש כל יום סטירת לחי. החבר שלך שהתחלת איתו, שפתאום אומר לך, שמע, התייאשתי, שלום ביי, והלקוח שלך שנעלם, ואחרת ה-CVCs האלה שבאים ואתה מסביר להם, והם עושים לך, אומרים לך לא. כל יום סטירת לחי. חבר'ה, להיות יזם זה כל יום סטירת לחי, כן? ומי שלא מסוגל, הוא לא יזם טוב. אנחנו מדינה עם יזמים מדהימים, זה ב-DNA של כל אחד מכם, וחלק מזה זה עמידות. לכן, נחטוף את המכה, וחטפנו את המכה הנוראה, נחטוף את המכה הבאה, אנחנו חיים עם ממשלה נוראה, היא תיעלם בסוף, נעבור את המכות האלה, נצא מחוזקים יותר, נהיה מדינה מדהימה עם הייטק נפלא, אור לעמים. זהו. תודה. תודה. טוב, דבר אחד אי אפשר לומר, וזה שלדוב אין חזון, אז שמענו את החזון וזה יוצא מן הכלל. אני עוד, כאילו, יש לנו עוד הרבה על מה לשוחח, אבל הזמן... כמובן זאת מגבלה אמיתית שלנו. אז אני רוצה להזמין את יושב ראש המכון מר יאיר סרוסי לומר כמה מילות סיכום,
וזה יהיה מה שנקרא תם ולא, תם ולא נשלם, ואני בטוח שיהיו לנו. בבקשה, אם אפשר, חברים, טיפה סבלנות, הפילה מיניון עדיין לא, לא, עדיין לא מידיום, אז אפשר עוד טיפה לחכות. בבקשה, יאיר. ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם. מדהים, מדהים קודם כל להיות פה בפורום הרחב הזה. אני כבר הרבה שנים יושב ראש של המכון הזה בעברי. למי שלא מכיר, הייתי יושב ראש של בנק הפועלים, והיום אני יושב ראש של שתי חברות מעניינות מאוד. אחת היא Enlight, אנרגיה מתחדשת, שהיא, ונדבר על זה תכף, עונה בכל הקריטריונים שלכם לעמידות ולחוסן. והשנייה היא צים, שהיא במרכז העניינים, ושם אתה רואה איך התופעות העלמיות יכולות להסתובב עליך, והחוטים וכו', והרבה דברים מעניינים קורים. אבל אני רוצה כמה דברים, כי דובר פה על פרספקטיבה היסטורית וכו'. אז אני ב-85 עבדתי עם מנואל שרון בתוכנית הכלכלית, ב-89 הייתי אחראי לדירוג הראשון של ישראל, ב-91 התחלתי עם יגאל ארליך את הקמת יוזמה, ועוד. למה אני מספר לכם את כל הרקע הזה? כי צריך קצת פרספקטיבה. אנחנו נמצאים במכון אלי הורוביץ, אדם שעבדתי איתו, ולכן גם באתי לפה כשהוא עוד היה חבר, ונמצא פה הבן שלו חיים, ובגללו יש את המכון, והוא בעצם דיבר על אסטרטגיה, אסטרטגיה של מדינות, ואנחנו אז עבדנו על אסטרטגיה כמדינה, כמשרד אוצר, בצוות שלנו ישבו גם ברודט, שהיה אז משרד התעשייה, וחבורה שלמה, וככה עשינו כל פעם נושא. אחד הנושאים היה לקחת חברות צעירות, ואיך הופכים אותן לחברות רב-לאומיות. שנת 84-85, באמצע משבר כלכלי, יושבים ודנים איך עושים את זה כאסטרטגיה של מדינה. קצת פרספקטיבה, חשבתי על מה שאמרת דן, על הסקטור הציבורי, כי אני בא ממנו, במהלך השנים תמיד אני איכשהו מוצא את עצמי באינטראקציה כלשהי בין הדברים, ובדיאלוג עם החבר'ה עד היום צעירי האוצר, שצריכים היום הרבה עידוד. לא הייתה תקופה כזאת קשה בבניין של האוצר. בעניינים ששמענו פה, תראו, קודם כל מבחינה מקרו-כלכלית, באמת צריך להבדיל בין הנושא הישראלי לבין התופעות הגדולות, דיברה על זה יפעת. הריבית הנמוכה, האפס, שהייתה עשור, השפיעה, היא מעלה את הסיכון שאנחנו מוכנים לקחת, והרבה זרם כדי לקבל תשואה סיכון, הלך לכיוון של חברות הטכנולוגיה והסיכון היותר גדול כדי להשיג איזושהי תשואה. כשאנחנו עושים שיפט, פתאום יש לנו ריבית חסרת סיכון, גבוהה ועוד כל מיני דברים כאלו, אז חלק מהכסף נעלם. וזה דבר שראינו אותו בשוקי ההון וכו'. מה הדבר המעודד שקרה לנו בחודשים האחרונים? תסתכלו על שוקי ההון. שוק ההון פתאום הריח תהליך הורדת ריבית, ונסדק עלה ב-43%, רובם ברבעון האחרון. ומי מוביל שמה? שבעת המופלאים או המופלאות, אני לא יודע איך זה, איך תרגם את זה. והם כולם טכנולוגיה. אם נלך 20 שנה אחורה, לא היו כמעט אף חברת טכנולוגיה ב-20 הגדולות בעולם ב-value. אם נסתכל היום, הם כולם טכנולוגיה. זאת אומרת, כי הסתכלות אסטרטגית, טכנולוגיה תמשיך להיות בשנים הנראות לעין, וטכנולוגיה אגב בכל מקום, זה לאו דווקא מה ש... זה יכול להיות גם קליימטק, שהיום הופך להיות נושא כבד מהרבה סיבות, זה יכול להיות כל מיני דברים שכולנו איכשהו נוגעים בהם. דובר פה על בריאות, המון אפליקציות, המון דברים שיכולים פה לקרות, אבל טכנולוגיה תמשיך להיות קור, ואני מסכים מאוד על העניין הזה שזה קור טכנולוגי. זאת אומרת, דברים בסיסיים, ידע מעמיק, מחזיק לטווחים ארוכים. לא חברות שקמות, כי האלה נבלעות מהר. מי שמחזיק זה מי שבאמת צבר משהו עמוק. עכשיו דיברתי על הדירוג הראשון. תראו, הנושא שהייתי צריך אז להתמודד איתו, 200% חוב לתוצר של אז. הבנתם? 200%. היום אנחנו מדברים על ה-60%, ואנחנו מהטובים בעולם. אז שאר העולם היה ב-20% ואנחנו היינו ב-200. זה אחרי המשבר הכלכלי של שנות ה-80. אבל כן,
הנושא אחד הגדולים שהיו אז היה הסיכון הישראלי, והצלחנו איכשהו לעבור לדירוג investment grade, מה שנקרא, אבל הנושא הזה ידהד כל הזמן. ומה שהצלחנו במשך 30 שנה פלוס, זה לצמוח, לצמצם את זה ל-60%, אבל גם להשכיח, כולל מעצמנו, את הסיכון באזור שאנחנו נמצאים בו. מה שקרה לנו lately, החזיר בגדול את הסיפור של סיכון ישראלי, צריך להבין את זה. הוא פתאום קיים, הוא קיים אצלנו, תושבי ישראל, הוא קיים בהסתכלות עלינו. מה כן חזק מאוד פה בכל התקופה, אני ממש התחברתי, אני חושב שזה הנושא העיקרי שדיברתם עליו, זה החוסן שנובע מהמעגלים, היכולת הזאת להירתם לנושאים. שנים אנשים פה זלזלו, ציונות וכולי, תכלס בסוף, חזרו לשורשים במשבר עוד פעם. כשאני ראיתי, אני יכול לומר לכם בעין לייט, הייתה לנו שם בעיות, משבר לא פשוט, בגלל שני דברים. אחד, כי נפל בנו של המנכ״ל ביום הראשון, וזה יצר זעזוע כמובן, והם צריכים להתגבר על זה. ומהר הבאנו, אחרי יומיים, הבאנו את כל חבורת מגלן, ומה שקשור אליהם, לעשות את, את כל הפעילות שלהם במשרדים שלנו, בחדר הישיבות של אנלייט. ומה שזה עשה, זה החזיר את האנשים מהבתים, זה הביא את ההורים, ופתאום החברה חזרה, כולם חזרו, למרות ש-20% היו בעזה, כי זה חבר'ה הרבה מאוד בוגרי סיירות. אני אומר את זה כי זה דוגמה לדברים, בכל חברה זה קרה פה. וראית את ההתגייסות של האנשים, גם לזה, וכמו שאמרת דן, גם לעבודה. כולם נרתמו לעבודה בצורה מאוד רצינית. אז אני רוצה לחזור לעניין האסטרטגי. תראו, זה עניינים של אסטרטגיה גם של מדינה. מדינה חייבת להשקיע במחקר ופיתוח בסיסי באוניברסיטאות, במקום לקצץ היא צריכה להגדיל. ולא בגלל שאני עומד פה, אני לא עובד באוניברסיטה, אבל זה חשוב. מזה קמה מדינת ישראל. היא הדגישה את המדע, לא במקרה. קמו פה מוסדות לתפארת, בסוף בא דור מסוים, קצר לא מעט. אבל על מה זה מתבסס? על מכון ויצמן, ועל פיתוחים בעברית, ועל הטכניון, וזה הבסיס. היום אנחנו חייבים לשמור את זה. דבר שני צריך לשמור אותו, לקח שנים, אנחנו אז התעסקנו להביא את אינטל. היום אינטל פה מתרחבת, את מוטורולה, מי שזוכר, את כל הדברים האלו. זה דבר שמדינה חייבת לשמור אותו, בדרך שלה. זה לא אתם, אנחנו פה יכולים להשפיע, אבל כן ברמת מדיניות, זה צריך להיות חלק מהאסטרטגיה. קודם כל בואו נשמור את הקיים. מי שפה, חייבים להתייחס אליו. ברמת מדינה, ברמתנו, כל אחד, קודם כל בתקופת משבר, בואו נשמור את מה שקיים. אז אני חושב שפעולות כאלה, ומה שראיתי שהאוצר יצא איתו דווקא לכבודנו הבוקר, שבאה עם תוכנית של כמה קרנות, כאלה וכאלה שהתערבו, זה לא חשוב הסכומים. מה שחשוב זה סוף סוף סיגנל, שאגף תקציבים אגב נשאר לשמחתי, מבין את הדגש, יחד עם רשות החדשנות, נתנו לזה עכשיו עוד פעם בוסט לאפשרות השקעה. אז כשאני חושב לעצמי, מה בעצם סיבות לאופטימיות, אני הייתי אומר, המלחמה שכל חברה, עושה פה, היזמות שממשיכה, הקשיים, אבל לא צריך להתעלם מהם, יהיו להחזיר את הקהילה הבינלאומית אלינו. תזכרו שבעצם פריצות הדרך הגדולות שלנו היו גם קשורות להסכמי השלום. היה פה פעם חרם, כל המזרח פעם לא דיבר איתנו, ובשנות ה-90 פתאום המזרח נפתח לישראל. כלומר, הדברים שלובים. אנחנו חייבים לחשוב ברמה אסטרטגית כללית. הייטק, כמו שאמרתם, הוא לא נפרד מהמדינה. לשמחתי, יש בו כוחות אדירים היום בתוך ההייטק, וההתגייסות של ההייטק בשנה האחרונה לכל מיני נושאים, ובמיוחד בחודשים האחרונים במלחמה הזאת, כי אני ראיתי את החבר'ה בכל מקום, היא הדבר, הייתי אומר, שלי עשה הכי טוב בתקופה הזאת. והצעד הבא זה מה שאמר דוב, לנסוע לכל כנס, להמשיך להיות שם. פעם היינו, אגב, נוסעים מזוודות, ואף אחד בכלל לא רוצה לדבר איתנו. אנשים היו נוסעים עם המוצר שלהם, נכון? ככה זה התחיל. אחר כך עשינו את הכנס הראשון בוול סטריט, אני עשיתי אותו עם מודעי,
פעם ראשונה הגיעו אנשים. למה? כי היה לנו עסקאות גדולות בוול סטריט, אז וול סטריט הגיע, וכך המדינה הביאה את כל שוק ההון האמריקאי לכאן לאט לאט. זה לקח שנים. יש לנו פה נכס אדיר בעולם שאסטרטגית ממשיך להיות הטכנולוגיה תוביל. ולכן אנחנו צריכים לנצל את זה, את מה שנצבר פה, לחזק את זה, להבין שיש תקופות שחוטפים בראש, אבל לקחת את זה קדימה ועם זה ללכת. תודה רבה לכולם, תודה רבה לליאו ליידרמן. תודה לכולם, תודה למשה, תודה לדוברים. ואני רוצה לומר, אני מעדיף להשתמש במילה, במקום להגיד בואו נהיה אופטימיים, בואו נהיה עם מחשבה חיובית. תודה.